למה? כן, אז או, אנחנו, הנה, מקליטים אותנו עכשיו גם, אתה אני עכשיו רואה? גם מקליט התחלנו. אותך, אזהרה, אתה מוקלט, אזהרה, זה הולך ו, להיות מסובך. ותקשיב, אני מראיין מאוד קשוח, אם אתה לא הולך להצחיק אותי, אז זה אני הולך אצחיק להיות אותך, אל בעיה. דאגה. אז איזה כיף למי קודם כל שהגיע, תשתה מים, נתחיל מזה, אל תמות בתחילת הרעיון. לא למות בתחילת הרעיון, יש לי זמן עד הסוף. לא למות בתחילת הרעיון, אחי. בדיוק. למה לא בירכת? למה לא בירכתי? נו, כי בירכתי מקודם, לא מברכים פעמיים. אני לא שמעתי את הברכה גם מקודם. כי אין לך מצלמה, אז איך תשמע? אבל מה קשור? אני שומע באוזניים, לא מצלמה. בואנה! אביטל, אני ערבי לא מטומטם. נכון. נכון, אבל אני אגיד לך משהו, תקשיב, קודם כל היום זה הולך להיות הרצאה שמבוססת על הומור, ואחד מהדברים היפים אצל סטנדאפיסטים, שחלק מהם מבינים הומור, אז חלק מהם, אני אהבתי את החלק מהם, אתה מדייק יפה. כן, נכון, כי חלק מהם, לא כולם. אז אני רוצה להגיד לכם שמוחמד נעמה הוא חצי ערבי, חצי תימני, אז מה שהוא עשה, הוא קנה שזה מצלמה למעשה מאלה, ערבי שלם, מה זה חצי תימני? בוא. הוא קנה מצלמה מאלה שמוכרים ברחוב, נראה לך שקניתי, גנבתי. מה, אני הבני קונה? דודים שמוכרים מצלמות ברחוב ב5 שקלים, מה אתה חשב, חושב, אני יהודי, קונה בכסף? גנבתי, חשב זה לעקוץ עבודה את מועדפת. המערכת, והנה אין לו מצלמה. עכשיו, או אין, שזה אין. הסיפור האמיתי, או שיש לו חדשקון והוא מפחד שנראה אותו, חס וחלילה, הנה, אני אני לא מנסה יודע שוב מה. פעם, אני באמת מנסה. אה, אז תוך כדי. ברוכה הבאה, אניטה עם מצלמה פתוחה, איזה כיף. כנראה שבהשראתך כולם עם מצלמות סגורות. ברוכה הבאה. אניטה, מריה, חווה, מה זה, אני כאילו בודק קופת חולים כללית. קופת חולים כללית, חיים מוזן, חיים משה, אוזן. משה המושלג, משה והיום המושלג. הולך להיות לנו הרצאה עם מוחמד נעמה שהוא גם סטנדאפיסט, ואחד מהדברים שמאוד מסקרן זה לדעת איך הוא משלב את ההומור בתור תרפיה, כי חלק מהדברים שאנחנו גם כמטפלי NLP משתמשים בכל מיני אלמנטים לטפל באנשים, וחלק מהם זה גם ההומור, כי הומור יודע לרפא, ובטח ובטח שאנחנו בתקופה שאנחנו חווים חייבים הרבה הומור. כאב, הרבה, מה זה בתקופה? משהו כמו, 70 שנה? משהו כמו 70 שנה משהו בדיוק. כמו מתחילת המדינה, כן, מ-48, בוא לא נגזים. כן, אז אנחנו, ומי שרוצה ייקח את זה עוד יותר להיסטוריה. אה, לא, אנחנו לא, נתחיל את זה בהיסטוריה העכשווית. בוא לא כן, ניקח את זה אחורה, נכון. נאבד את לא, זה. נכון, אנחנו לא לוקחים קרדיט על זה כיהודים, אתה לא יכול, אתה חייב לעשות את כל האיפור. אני חושב שזה כאנושות. חיים אוזן עם מיקרופון פתוח כהרגלו, אני שם את זה על השתקה. כן. כמובן שהשידור הזה אחר כך יעלה ליוטיוב ויהיו לו אלפי או מאות אלפי צפיות, או, בעזרת השם, או אללה, בעזרת או מי השם. יעבוד. לסרטון האחרון שלי איתך היה לו 100,000 צפיות, אז אנחנו, באמת? כן, בוא'נה, אני מבוקש, כל אתה, הכבוד. אתה מבוקש, אז אני מקווה שהבא בתור יעבור את 100,000. ברוך הבא, מוחמד נעמה. מי זה מוחמד נעמה? ספר לנו עליך קצת. ברוך הנמצא, אביטל, וכל החבר'ה המאזינים והמאזינות מכל רחבי הארץ. תודה קודם כל שהצטרפתם לשיחה הזאת, ותודה קודם שהזמנת אותי. לא מובן מאליו. באהבה. עכשיו, אני לא ידעתי שאתה גם, יש מקצוע שקוראים לו ונקוולריסט, משהו כזה, שהוא מדבר והשפתיים שלו לא זזות. אז תראה איזה אהה, יופי, איך אתה אני מדבר. עושה סטנדאפ בדיוק, אני מצרף דמויות. זה אתה עכשיו כרגע, אני מדבר מהבטן כרגע. תסתכל על יפה, התמונה איזה יפה. מדהים, איזה מדהים. בדיוק. וגם עכשיו, היכולת שלך להישאר, ב-AI, אביטל, תעשה שפתיים מדברות. נכון, אנחנו ב-AI, אחי, אפשר להשתיל שפתיים מדברות תוך שנייה. נכון, ותעלה את זה ליוטיוב, זה אמיתי לגמרי, הכל טוב. נכון. והיופי גם שאתה מצליח לא לזוז שאתה מדבר, שזה אתה עוד רואה? כישרון. זה מאיפה השגת את כל למדתי, הכישרונות הברוכים האלה, מוחמד? זה למדתי בכלא. זה למדת בכלא, סתם, אוקיי. סתם. נכון שאתה נמצא בחיפה? אז אה, תדע, קודם כל מה אנחנו היופי במקום לסטנדאפ? שלנו, נכון? איך? אתה במקום שלנו?
אני במקום המתחרה שלכם, אני בעיר השנייה הכי מעניינת בעולם אחרי דיר אל-אסד וחדרה, פתח א', תקווה. דיר אל-אסד זה כפר, זה עוד לא העיר, כי כמות האנשים מדלדלת, לא עולה, יש לנו רצח יומיומי. אה, אז אני לא יודע איך אתה מחשיב אוכלוסין, אבל כשהורגים המון אנשים, אז האוכלוסייה יורדת, לא עולה. האוכלוסייה יורדת. אתה רואה איזה צחוק? אתה רואה? זה נקרא קומדיה. אתה יודע, באחד התרחישים שהייתי באיזשהו מקום, אז היה שם, טוב, עוד פעם, סטנדאפ או בדיחות, מצד אחד זה יכול מאוד מאוד לרפא, מצד שני אפשר גם להיפגע מבדיחות, אפשר לא להבין אותן ברור, נכון. אז, ברור אז, שאפשר אה, להיפגע אז, מבדיחות, אז אבל לא, זה כבר מה שנקרא, אנשים הם תשושי נפש, אני קורא להם. זה בדיחה, מה אתה נעלב בבדיחה? כולה בדיחה. לא נכון, הצחיקה, אין בעיה, אבל להיעלב מבדיחה או לקחת את זה קשה, אין למה. אתה יודע ואת זה למדתי ממי, אביטל, דווקא מיהודים. קראתי ספרים על השואה ועל תקופת השואה, ויהודים בגטו בשואה סיפרו בדיחות. נכון, אז לא קראו לזה בדיחות שואה, זה היה סתם בדיחות. נכון. אבל זה היה בדיחות, זה, זה היה אחרי זה בדיחות כדי לצאת כבר קראו לזה מהמצוקה. בדיחות שואה. בדיחות שואה, כן, זה היה בדיחות כדי לצאת מהמצוקה, ואני אגיד לך משהו, יש היררכיה על בדיחות, זאת אומרת, אם תימני יספר בדיחה על תימנים זה יהיה בסדר, נכון. אבל אם הוא יספר בדיחה על ערבים אז זה יהיה גזענות, אז כאילו, לא, תימני זה לא בהכרח, כי אתה, אחי, תסתכל עליך, תוריד את הכיפה שנייה. מה אתה עכשיו, תוריד את הכיפה עכשיו דקה. בכוונה אני אומר תוריד את הכיפה. אז אני מה אספר לך ההבדל משהו, בינך לבין כרגע מישהי שחיסלו היום בדוחה מקודם? אז, אז, לא אני, אס- הבנתי. אז אני אספר לך משהו, אני אספר לך משהו, אני, כשהייתי בן 19 או 20 לא הייתי דתי, והייתה, חזרת בתשובה? כן, חזרתי בתשובה, והייתה תקופה של פיגועים בתל אביב, כאילו זה ועבדתי, נגמר. בוא, אתמול היה פיגוע בירושלים. כן, נכון, אבל הייתה תקופה של, כן, היה תקופה שזו עבודה מועדפת של הערבים. זה היה באמת. הייתה עבודה מועדפת, היה להם גם סגנון מאוד מיוחד, שהם היו שמים בגדים ומתפוצצים, אה, כן, תשמע, האוטובוסים עפו פה. כן, ואני הייתי הולך, עובד ולומד בתל אביב, וואי. וכל יום בממוצע היו קופצים עליי קבוצה של חיילים, מנסים להוציא לי את הידיים מהכיסים, ובטוחים שאני ערבי. נו. אה, זה היה אתה יכול משעשע להאשים כל אותם? אתה יכול להאשים? אי אפשר. נראה לי בוא, חזרת בתשובה קודם כל בשביל הכיפה. קודם להבדיל כל, כן, הגנה עצמית. אוקיי, לא חשבתי על זה, אבל כן. אוקיי, בתוך אז תוכך, במוח הקטן, יש את המוח הגדול, להגיד, מי יש את המוח הקטן? אז במוח הקטן, בפנים, מאחורה, זה החזרה בתשובה האמיתית. אמרתי, רגע, רגע, רגע. אני נחשב פה לשחקן פאודה שלא אתקבל. אני אוקיי. נעצר פה סתם, כל יום. אני אשים כיפה. אני אהיה דתי, קודם כל ככה לא יעצרו אותי המאבטחים. 50% ירד, אתה אומר. 50% מההטרדות ירדו. ברדו, ברור. יפה. אני עושה את זה באופן קבוע כבר איזה 20 שנה. למה מהמם. אני מסתובב עם כיפה? מה אתה חושב? אוקיי. אוקיי, אז מה הביא אותך לסטנדאפ? או, זה כבר, זה להתחיל מההתחלה. זה לא מה תתחיל הביא אותי מההתחלה. לסטנדאפ. היום אני יודע מה הביא אותי לסטנדאפ, כי אני היום 17 שנה, 18 שנה אחרי אוטוטו, והטוב עוד לפנינו, עוד לא הגענו אליו, אנחנו צריכים להתקדם עם זה, איזה 50 שנה מהיום, אבל הכל התחיל אי שם בילדות. שוב, נראה לי גם בתת מודע בתור התחלה, לא הייתי מודע לזה, שזה מה שאני כביכול אהיה, וזה המקצוע או הקריירה שתבחר בי, לא אני אבחר בה, אבל כשאני מסתכל על החיים שלי, אני נולדתי ב-89, 1989, ב-15 לתשיעי, שזה יום ראשון הבא, יש לי יום הולדת. יאללה, מברוק. אולולולולוי. Thank you, הנה, אבל תהירה באוויר, תן לי יריות, אני חייב תחושה של בית, אוקיי, אני אבקש מהעורך, תן לי עם מהעורך פה. 16, אני חייב טיפה עם 16 ברקע. בקיצור, נולדתי וגילו לי אחרי 10 ימים, אביטל, שאני חולה לב. אני למעשה, יש לי, כאילו, הלב שלי פתוח משתי מקומות.
האורטה הראשית שמכניסה דם ללב, אין אותה, אז כביכול כביכול, ככה נולדתי. בין 10 ימים עברתי כבר ניתוח לב ראשון בתל השומר, ועד גיל 24 עברתי 17 צנתורים ו5 ניתוחי לב פתוח. למעשה אני דרוזי. למה או, אני דרוזי? כי כמה דרוזים קלקולים. מתים חוזרים. יופי, אני חזרתי יותר מדי פעמים. יופי, אז תראה איזה יופי, יש לך 3 אזרחויות, אתה יש לי יהודי, מלא, מה יש לך? אתה יש לי דרכון מוסלמי. מיוחד, משל עצמי. אוקיי, קיצור, אוקיי, אני נגזר עליי, או ככה באתי לעולם, אבל במצטבר, עד גיל 24, כאילו, ליטרלי, ביליתי בתל השומר מחצית מ-24, 12 שנה, וואו, בערך, במצטבר. אז זה היה, כי זה היה תקופות, כמעט כל שנה, חצי שנה בערך, אני בתל השומר נמצא איכשהו, מאושפז. ומפה החיים, כאילו, רוב הילדות, אני זוכר כאילו, תל השומר כבית חולים, אני יותר מחשיב אותו כבית. אני הולך לשם היום כאילו, ויוצא להגיע לשם האמת, לבקר חולים ולבקר פצועים וכאלה, אבל זה, זה, זה הבית הראשון השני, לא יודע איך להסביר את זה אפילו. כן, בוא נגיד, זכור לי ילדות מתל השומר יותר מאשר בכפר. יותר מאשר בכפר, כאילו אוקיי, רוב המקרים אם תשאל אותי, בני דודים שהיו באים עם ההורים שלהם לבקר אותי במחלקת ילדים, אז כאילו, אם נדבר על סיפורי ילדות, זה הרוב ליטרלי מחלקת ילדים, תל השומר. אוקיי, והחניון ממול, איזה 5 קומות, אני זוכר אותו. והחניון ממול, אוקיי, והקניון שיש לך. והקניון. אז למעשה גדלת בתרבות אשכנזית, וואי, מה זה אשכנזי? תל שומראית, מה שנקרא. תל שומראית, אוקיי. יותר מרכז מזה אין, לדעתי. זה היה אני ויצחק רבין, שטופלנו, זיכרונו לברכה, כן? וביבי. אז מי מטופל? למה, שראש ממשלה חולה, לאן מפנים אותו? כל ראש ממשלה, לא בהכרח. נכון, אני מדבר על יצחק רבין כי אני מדבר בשנות ה-90. נכון. אז וזכור לי. גדלת אוקיי, איך זה הביא אותך לסטנדאפ? מה... אז אה, זהו, כשאתה ילד בתל השומר, בשנות ה-90 לא היה אינטרנט, לא היה זה. מה היה, אתה זוכר? היה טלוויזיה, שהיו מתקינים מעל מיטות. אוקיי. זוכר את זה? שהיית נכנס, מזמין טלוויזיה המרובעות ממש. הקטנות האלה, כן. כן, הריבוע הזה, סלש, לא מובן, מלבן של דלת שלא פרץ, לא מובן מה היה שם. נכון. מנוף שרצה להיות מנוף. מנוף שרצה להיות משהו. כן, אבל לא הצליח בחיים, לא עבר את הטסט, נהיה מנוף של טלוויזיות קטנות, מותקנת בבתי חולים. אתה מגיע, מזמינים לך טלוויזיה, בלילה, מה יש לך? קודם כל זה טלוויזיה, רק 2 ערוצים, ערוץ אחד, ערוץ 2, זה הטלוויזיה שהביאו. אז ערוץ 2 בלילה היה לי סיינפלד ופרנדס. זה 2 הסדרות שאני, בתור ילד ערבי ממוצע מכפר אסד, לא רואה בילדות שלו בערב או בלילה סיינפלד או פרנדס. הקומדיה אחרת, ערבית יותר, מצרית, לבנונית, ירדנית, וואטאבר. נכון, אני בלילה, מטבע הדברים, זה מה שראיתי, אין לי, יש לי ערוץ 2, וזהו, סיינפלד. אז גם למדתי את העברית, אנגלית, יותר, בוא נגיד, יותר בבית חולים מאשר בכפר. בכפר זה היה חופש מהבית חולים יותר. אתה יודע שהיום לפני הראיון פתחתי עוד פעם באינטרנט, כי שוב פעם, אנחנו האזרחים היהודים חשופים, כמו שאתה אומר, ערוץ אחד, ערוץ שתיים, אבל גם היה לנו ביום שישי כל פעם סרט ערבי. סרט ערבית, והיה שם אחד השחקנים שהייתי ממש מטורף עליו, היום פחות, כי היום הוא קצת פחות מצחיק אותי, לא יודע, אולי הזקנה שלי עושה את זה, עדל אימאם קראו לו? עادل אימאם, עדיין קוראים. עדל אימאם, לא עדל. זה המלך של מלכי הקומדיה בעולם הערבי, לא מצרית אפילו. זה נכון, מעבר למצרים. נכון, נכון. אז ברור שעם השנים הבן אדם היום בן 80, 80, 85 פלוס כאילו. בוא, אבל אז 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 אבל אחד הבנים הדברים, שלו עושים אחלה עבודה, יש לו מוחמד עادل אימאם, שחקן ממש, זה אבא שלו הקטן. יפה. ממש, כמו נגיד, כמו שלום אסייג ודניאל אסייג בסטנדאפ, כזה. אה, אוקיי. אז יש לך עادل אימאם, והיום ממשיכי הדור שלו, הבנים שלו,
הבן שלו נחשב לשחקן אחד הרציניים כאילו בעולם. אז אומרים שצחוק זה דבר רציני. מאוד רציני. אומרים שצחוק זה דבר רציני. ו... מהמם. וצחוק זה גם הרבה פרובוקציה. ברור. מה הקשר שלך לדברים האלה? הרבה רצינות, מטבע הדברים, שאתה חושב על בדיחה, אתה קודם כל שם את עצמך בגוף שלישי, אתה מסתכל על הסיטואציה מבחוץ. מה מצחיק אותי? אני לא מסתכל עליי כמוחמד נעמה הסטנדאפיסט, אלא מוחמד נעמה הערבי הממוצע שבא מכפר וגר בתל אביב. זה נקודת מבט אחרת, זה קומדיה אחרת בפני עצמה. עכשיו, שאני מסתכל על זה בתור מוחמד נעמה הסטנדאפיסט, מסתכל על מוחמד נעמה האזרח, פה אני רציני, פה אני מסתכל על סיטואציה ברצינות. מה הצחיק אותי? למה זה הצחיק אותי? אוקיי. ופה אני... ורוב הבדיחות שלך זה על ערבים ויהודים. ברור, מטבע הדברים. א', למה? אם אני עולה... הרי קודם כל בוא נוריד את זה טיפה למטה. בוא נפתח את זה. למה על ערבים ויהודים? אני עושה את זה קודם כל, אנחנו במדינת ישראל, מדינה שיש בה רוב יהודי ומיעוט ערבי, שהוא המיעוט השני, כאילו, אחרי היהודים זה הראשון בגודלו. נכון. ועדיין, הרוב היהודי, שהוא רוב במדינה, שככה אני מסתכל עליכם גם כאחראים בעניין הזה, גם כעם, גם כממשלות, לא קשור לממשלות רק, גם כעם. הרי אם אתה חי במזרח תיכון, באת, הקמת מדינה במזרח התיכון, יש לך גם ערבים בפנים, יש לך גם ערבים מסביב. לכל הערבים האלה יש בסיס משותף, אבל יש גם המון דברים שונים. אתה חייב ללמוד את השפה. כמו שאני היום דובר עברית שוטפת עם כולם ומתקשר, מה שנקרא, עם העם היהודי בתור בחור ערבי מוסלמי, ככה אני גם מצפה מיהודי שרוצה להכיר אותי באמת, קודם כל תלמד את השפה שלי. בוא נתחיל מזה. אוקיי. זה א', ואחרי האלף הזה, אתה יודע, כמעט אין ב', כי אתה יודע ברגע שתלמד את השפה שלי מה יקרה, ברור. כאילו, גם כבן אדם, גם אתה כאביטל, אבל גם כעם. ברגע שהעם היהודי ילמד את השפה הערבית ויבין את השפה הערבית המדוברת והספרותית, ויבין ממש איפה הוא גר, מבחינת שפה קודם כל, אתה תביא שלום תוך 24 שעות עם כולם. איך אני איתך? ושלום חזק, נתחיל מזה. אתה יודע כי, למה אני צוחק? למה? כי להביא שלום בין שני אנשים זה קשה. אני אומר לך, ברור שזה קשה, אבל ברגע בין שני העמים, יהיה יותר קל. מצפה מהעם הערבי או מהאוכלוסייה הערבית בישראל לדבר עברית שוטפת, ואני מצפה, ואני לא שאני מסיע אחריות מהאוכלוסייה הערבית, לא. אני מדבר גם על ערבים, גם על יהודים. דברו. אוקיי. ברגע שתדברו את השפה, אוקיי. הרבה קונפליקטים פנימיים בראש של שני הצדדים ייפתרו. הרבה מחשבות בראש שלך ייפתרו מעצם ידיעתך השפה. נקודה. לא, כי אני מבין מה שאתה אומר, כי ברגע שאתה, אני מבין את מה שאתה אומר, גם ממקום אחר, אני תמיד אוהב להשקיף מהצד, אני מאוד אוהב להשקיף מהצד, להוציא את עצמי רגע מהתמונה, להסתכל, אתה יודע, כשאתה מסתכל מהצד אתה רואה דברים אחרת, ושאני, לפני שחזרתי בתשובה, אז היה מאוד סטיגמות על המגזר החרדי וכאלה, וכשאתה נכנס לתוך העולם הזה, אתה רואה שההבדל בין מה שאתה רואה בתקשורת, בחדשות, לבין מה שקורה בין בעולם היום-יום היהודי, זה וואו. זה שמיים וארץ. אבל מעבר לזה, אני רוצה להגיד לך שבגלל שלא מכירים את העולם הדתי היהודי, את העולם החרדי היהודי, אז גם בדיחות של העולם החרדי היהודי לא מצחיקות את המגזר החילוני, כי הם לא מבינים ברור. את הניואנסים. ברור לי ב1,000%, כי הוא לא מבין את הניואנסים, הוא לא מבין את המחשבה, הוא לא איתך. הרי קומדיה קודם כל זה רגש והבנה. אם לא הזדהיתי איתך, אין לי מה לצחוק. איזה בדיחה למשל אתה מספר ואנשים לא מבינים שהם צריכים אחר כך ויקיפדיה כדי להבין את מה שאתה מדבר? וואי, המון בדיחות. המון בדיחות מרומזות, כמו המהנדס, שאני אומר תמיד, ואני חוזר על זה בכוונה תמיד, שאומרים לי, או שאני שואל מה אתה עובד, ואז מישהו בקהל אומר לי מהנדס, אני אומר לו, לנו אין מהנדסים, האחרון הרגתם. אז הדור הצעיר, שכבר לא יודע מי זה, זה אחד. א', הוא ישאל שאלות.
זה מעניין לשאול, זה טוב לשאול, זה טוב לדעת. ברגע ששאלת ואתה שואל, ואתה שואל תמיד למה ומי ואיך, קודם כל אתה לומד, אתה מתפתח. אוקיי, איזה עוד בדיחה? יש מלא, זה שאני עובר, שאני בשדה תעופה לא עובר בדיקה רגילה, עובר בדיקת MRI כערבי, גם ערבים גם יהודים זה מצחיק, כי גם יהודים שרואים ערבים בשדה התעופה הם בדיוק לא עוברים אותה בדיקה. אז אתה יש אומר רק מלא ערבי יבין כאלה, את הבדיחה הזאת. גם וגם, ערבי יזדהה איתי גם כערבי, ויהודי יזדהה איתי כערבי שמספר את זה, כי זה אמין לו. זה לא אוקיי, שיהודי מדבר על זה, זה אני. זה אני הערבי, אני האמיתי. אתה לא יכול לקחת את זה ממני. אם יהודי יעלה לבמה ויספר את מה שאני מספר, זה ייחשב נטו לגזענות. זה ייחשב גזענות, אסור לנו לספר את זה. נטו לגזענות. לא, לא, זה לא שאסור לך, אבל אסור לך בקומדיה לשקר. הבנתי. תמתח, בוא נגיד, תמתח עובדות, תגדיל מספרים, סבבה, אבל לשקר נגיד, או אם אתה עולה בדמות מלכתחילה שהיא דמות של ערבי, ואתה כמו אבו טבלה, למה אנשים אוהבים אותו? גם ערבים גם יהודים. הם יודעים שהוא יהודי שעושה דמות, הכל טוב. גם מתנחל, אז בכלל טוב להם. כי הוא מכיר את השטח שם. איך אבו טבלה הצליח? זה המתנחל האמיתי, זה קורה שם, זה האזור שלו. נכון, אומרים שיש לו קהל ערבי יותר גדול מאשר הקהל היהודי. ברור, מה יש לך? אני אוהב אבו טבלה. אבו טבלה אחד האנשים, בוא נגיד האומנים, מהאנשים שאני הכי אוהב. בלי קשר רק מופע הסטנדאפ שהוא עושה, אלא גם לכל הסרטונים, לכל הדמויות, לדמות עצמה שהוא הביא, ברמה שהוא הביא, מהחמורים לסובארו, לזה, זה ומה הוא מצחיק. רוצה לייצג, מה הוא רוצה לייצג לדעתך, אבו טבלה? בוא נגיד, אבו טבלה מייצג את הסכסוך המתנחלי פלסטיני, שם, בול. והוא מביא את שני הניבים, זה למה זה משגע אותך וזה למה זה גם כיף. אתה יודע מלכתחילה שהוא יהודי שעושה דמות של ערבי. כולם יזדהו איתו, יאהבו אותו ערבים יותר אפילו. איך אני איתך? ולדעתך ההומור שלו מצליח קצת להוריד מהלהבות? ברור, מה יש לך? ברור לי, ואני רואה את זה, וגם אבו טאבלה רואה את זה לדעתי, אם תשאל אותו וזה, אני אגיד לך, ברור שכן. במיוחד זאת, זאת, זאת אומרת שההומור יכול להביא איפשהו, כי תראה, לדבר שנאה זה בטח מגדיל את לדבר הלהבות. שנאה זה מביא למכות, לדבר קומדיה, מקסימום תמות מצחוק. מקסימום תמות מצחוק. זה אמרתי לך, המקסימום שלנו. אבל אמרתי לא לך, יהיה מכות מצחוק. נכון. אמרתי לך איזושהי בדיחה, אבל אי אפשר להגיד אותה עכשיו, כי המצב סופר רגיש, אבל אה, אוקיי. יש הרבה בדיחות שעדיין אי אפשר לספר אותן, אבל יהיה אוטוטו, יהיה הרבה מה לספר. אבל בוא, כרגע אנחנו כעם, כמדינה, כאזור, עובר תהליך מפגר אפילו. ודווקא בתקופה כזאת חשוב משני הצדדים, אחד כמוני, אחד כמוך, אנשים שידברו קומדיה כמה שאפשר. אוקיי. אז עד עכשיו אני רוצה להגיד לך, לא הצחקת אותי. ואני מה? אני הבטחתי רואה פה, חיוכים, אתה יודע אתה יודע שיש אמונה על התימנים, שאני לא יודע מאיפה הם הביאו את זה, אבל יש אמונה על התימנים שהם קמצנים. לדעתי, הפרסים פשוט רצו לצאת מהדמות הזאת, והם עשו איזשהו מסע תעמולה והדביקו את זה עלינו. זה רק לדעתי. אבל הבטחתי להם הופעה בחינם, לחבר'ה שלי. הנה, הם רואים מופעה דווקא חדשה, המופע החדש שלי, אני מדבר מהבטן. תראה, בתמונה, אני מדבר מדבר איתך כבר מהבטן בלי שעה לזוז. מהבטן, אחי. אני מדבר חצי מהבטן. שעה על דיבור מהבטן. מדבר מהבטן. אין את האומנות הזאת, לא בארץ, רק בעולם אין אותה. לא קיימת, וכל פעם גם שאתה מדבר נדלק אור ירוק, אז זה בכלל נו, עוד... הנה, בכלל צריך לעצור אותי עכשיו. בכלל. אוקיי. אה, אתה מרצה גם בפני קהל? רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלות, האמת. כן, יאללה. מה מטרת הפודקאסט? קודם כל, מטרת הפודקאסט היא להכיר את מוחמד נעמה, לא רק הפודקאסט הזה אישית, כאילו, בגדול. והפודקאסטים שלי, כן. הפודקאסטים שלי, קודם כל, לחשוף כל מיני אנשים מעניינים לקהל שלי, לכמה שיותר קהל. זה יכול להיות חרדי שמטפל במשהו שהוא טאבו במגזר החרדי, זה יכול להיות אנשים שעשו דברים מעניינים בחיים, וכל אחד אני מנסה לשאול אותו שאלות שהן קשורות לתחום שלו. קודם כל אני רוצה את הערך המוסף, ובטח ובטח
שאחד מהדברים שזה חזון שלי, זה להביא, אני הקטן, להיות שותף בהבאת שלום באזור. בוא נתחיל מהאזור, אם נצליח אז נשתלט על כל העולם. לא אכפת לי שאנחנו נהיה שולטים בעולם, אבל שזה יהיה דרך שלום. בוא נשתלט קודם כל על עצמנו כבני אדם פה, ואז אחר בדיוק, כך אולי נשלוט על העולם. בדיוק. ואחר כך לשמוע אנשים... דווקא, אתה יודע, אם ערבים פה, ערבים ישראלים ויהודים ישראלים, ובכוונה אני אוהב ערבים ישראלים ויהודים ישראלים, כי יש ערבים לא ישראלים ויש גם יהודים לא ישראלים. בכוונה אני מדבר עכשיו כרגע ובהגדרה הזאת. אם ערבים ויהודים ישראלים, שני הצדדים, יתאחדו ביחד, אני לא צוחק, אפשר באמת מהמקום הכי קטן הזה בעולם, ממש לנהל את העולם, ברמה כזאת. מה? מזרח ומערב, אני מדבר. קודם כל, אם אנחנו נתאחד, אז פה יהיה לנו טוב, כי אנחנו... פה יהיה לך גן עדן פה יהיה מהלך, לנו גן עדן. נכון, מהלך, זה גן נכון, עדן נונסטופ יהיה. זה נכון. המוח היהודי עם הכוח הערבי והשפה, אתה תשלוט בעולם, נקודה. יפה, אז אתה אומר, יש לנו אינטרס לעשות את זה. אתה אומר, אני ברור ואתה שיש נתחיל אינטרס. מפה, ומשם משם נמשיך קדימה. הרי כרגע, למה, זה לא רק יהודים וערבים, למה בני אדם כבני אדם, גם יהודים בתוך יהודים וגם ערבים בתוך ערבים וגם יהודים וערבים ביחד. למה שונאים והורגים אחד את השני? כי המשחק של נשק ושנאה כרגע מתודלק כבר איזה 100 שנה ומשומן יותר איזה 100 שנה אחורה, שתהליך השלום דורש כל כך הרבה מאמצים משני הצדדים, כפול 1,000 כרגע. משני הצדדים אני מדבר. לגמרי, כדי לגמרי. להגיע באמת לגן עדן מהלך. נכון, כי אני מסכים איתך, כי מתי שהדברים לוהטים, אז כל גפרור מבעיר, כל נשימה מבעירה. וכל נשימה מבעירה, ומתוך הדברים שלך, אני רואה, אני חושב שאיפה שאתה דיברת, אם דיברת ככה מאחורה על המוח הקטן, אז הקומדיה שלך היא באה גם כן מאיזשהו מקום להעביר מסר לעולם, יאללה, תפסיקו ברור, לריב, תחזרו. ברור. לעלות ולעשות בדיחות, סליחה על הגסויות טיפה, אבל כוס וזין, בסדר, זה בדיחות זולות. מצחיק 30 שניות בדיוק. מה המסר? מה אתה רוצה להוסיף לעולם? מה הערך? למה מוחמד מופיע בבית ציוני אמריקה? מכל התיאטראות, מכל הבמות. למה אני מוכר בבמה הזאת בשם הזה? הבנת? למה אני מביא ערבים ויהודים לשבת בבית ציוני אמריקה ולשמוע ערבית ועברית, נקודה, לדבר על הכל. Mhm. ואתה אומר, כילד שגדל כל הימים בבית חולים, אתה אומר, אני מבין מה משמעות החיים. בוא, א', ברור, כל יום שאתה קם, כל רגע שאתה חי, לא מובן מאליו. מי מבטיח לך שתמשיך את היום הזה? עזוב מחר. אז- הנה, שעה 9:30 בערב. עד חצות. מישהו יכול להבטיח לי? ואני לא מדבר עכשיו, שלא יהיה, חס וחלילה, אני מדבר, שלא יישמע מחשבות אובדניות או כאלה. אני הכי אופטימי בעולם, ואתה מכיר אותי. אני הכי בן אדם של כל רגע נתון, קודם כל הוא מתנה. נתחיל מזה. אני בילדות שלי, המון ילדים שהיו מאושפזים וישנים לידי, בין אם זה יהודים, כאילו ילדים יהודים, בין אם זה ילדים ערבים, גם מן הארץ, גם מן השטחים וגם מן העולם. גם כאילו תיירים וגם... ילד חולה זה ילד חולה. לא מעניין אותי מה השפה ומה הצבע שלך. אתה אומר, יש מקומות מאחדים, אחד מהם זה בתי חולים. ברור. הראשון מהם זה בתי חולים. בתי חולים הראשון זה ובתי קברות. זה בתי מאחדים חולים. כולם וכולם שווים שם. הבנתי. בית קברות לא רבים, בבית חולים לא רבים, כולם חולים, הכל טוב. אז הנה, מצאנו את הנוסחה לעשות שלום. נגיד למשרד הבריאות שיעשה את כולנו חולים, יהיה לנו שלום. שלום עולמי. בוא נגדיל בתי קברות ובתי חולים, בוא נעשה. אתה אומר כמה עצוב שכדי שנעשה שלום צריכים להיות חולים. תעריך קודם כל מה זה חיי אדם, לך לבית חולים, הכל טוב. Mm, תעשה סיבוב, תעריך מה זה חיים, עזוב של בן אדם, חיים קודם כל. אוקיי. איזה בדיחות אסור לך להגיד במגזר הערבי? כי אני יודע שהמגזר הערבי, יש לו בוא יותר אני טאבו. אפתיע אותך, אני פורץ דרך, ברוך השם, בשנתיים האחרונות, ואפשר לראות את זה גם ברשתות אצלי, אפילו תרגמתי את זה לעברית,
מופעים שאני עושה בערבית בחיפה ובתל אביב ובכל הארץ, אבל לרוב בחיפה ובתל אביב, כי אני גם מתכוון לבנות שם במה ראשונה של קומדיה לערבים ישראלים שיבואו ויופיעו. יש המון אה, ממש כישרונות שאין להם או לא היה להם עד עכשיו, בוא נגיד את זה ככה. מקום וכתובת בחברה. אני הולך להיות משנה הבאה, מינואר, הולך להיות שם תיאטרון קבוע לכל הכישרונות. אתה זמר, אתה סטנדאפיסט, רוצה להופיע, תבוא. אני הולך לארח, ואני מארח כבר שנתיים, המון כישרונות, מהמון סיבות. ואמרתי לך, קודם כל, לעשות קומדיה ולעשות כסף מקומדיה ולבזבז את זה, זה החיצוני, זה לא באמת האני הפנימי. זה לא למה אני קם מחר בבוקר או היום קמתי. לא קמתי בשביל לעשות כסף מההופעת סטנדאפ. לא בשביל זה קמתי. אתה אומר זה ממש שליחות. זה רק שליחות. ואתה נבחר לתוך זה, אתה אפילו לא בוחר. איך אני איתך? אני אמרתי לך, עד גיל 18 שהייתי בתל השומר, ראיתי ונחשפתי לקומדיה אמריקאית וישראלית יהודית, וגם היה לי בבית את הקומדיה הערבית, אז היה לי ערבוב של קומדיות כבר מילדות. שכואב לך בלילה בתור ילד, סיינפלד היה משכיח אותי, הייתי צוחק, הכל טוב. הייתי שם את האוזניות וצוחק שעתיים בכיף. ואז אחרי זה פרנדס, ואתה צוחק, ואז אחרי זה שרים לך, שמים שירים של היפ-הופ, אימנים וכאלה. אתה נהנה וישן טוב. כילד חולה לב כרגע, אני מדבר. עזוב ערבי, עזוב מוחמד. מפה זה מתחיל. ואז, שגדלתי יותר, נגיד בחטיבת ביניים, והתחלתי להבין במחלקה מי זה מה זה רופא, מה זה אח, מה זה בן ובת שירות לאומי, אז הבנתי מה זה, כאילו, מי אלה שהיו באים, לוקחים אותי בתור ילד ומשחקים איתי במשחקייה. זה בני ובנות שירות, שעושים שירות לאומי. אז בתור ילד כבר, בכיתה, אני חושב כבר בכיתה ט', היה לי החלטה בראש, אני מסיים י"ב, קודם כל אני בא לעשות שירות לאומי. להגיד סוג של סגירת מעגל, תודה, למחלקה שלי. 18 שנה אני פה, תן לי שנה לשרת. וואו. כן, אני לא רוצה ללכת לצבא, לא קשור לצבא הישראלי כרגע, או כל צבא, לא רוצה להרים נשק ולהרוג בן אדם אחר. תחת שום משמעות, לא מעניין אותי כרגע, באמת. אני חושב שיש מספיק מקום בעולם הזה לכולם כאילו, ומי שלא טוב לו, לא טוב לי, אני פשוט עוזב. למה לי לחיות בשנאה ולשבת לחכות את מי אני ארצח או את מי ירצח אותי? גם ככה אתה מת בסוף. בוא נתחיל מזה. אני אמרתי לך, אני הייתי קם בבוקר, ילדים לידי, הייתי קם ורואה אותם, זהו, שמתו בלילה, בזמן שינה. אז קודם כל, כשאתה קם בבוקר, תגיד תודה. זה, נתחיל מזה. קמת, תגיד תודה. אתה אומר משמעות החיים אה, קמת. יש אנשים שלא קמו, לא משנה מי הם ומה הם כרגע. אתה כרגע במינוס, יש לך הלוואות, יש לך בעיות בבית. בסדר, קמת. וכרגע ישן מיליארדר שיש לו חוות ווילות ומטוס פרטי. לא קם. נו, מי הרוויח היום? מי כרגע המיליארדר? אז תשמע, קודם כל זה מאוד מרגש. אז זה המציאות. כן. אם עכשיו אני קמתי, אני כרגע יש לי הלוואות ואני במינוס מטורף, איך אני איתך? ומיליארדר שהלך לישון ולא קם, ואני קמתי. מי כרגע המיליארדר? אתה אומר אנשים לא מבינים את המשמעות של החיים. זה אנשים קמים בבוקר, אומרים לך, אוי, איזה לחץ, הוא קם שמאלה, מה שנקרא. הוא קם קם מתחיל שמאל. להתלונן. קם אנשים לא... מתחיל... אז סתום ותגיד תודה, סתום. פתח את היום, תגיד בוקר טוב. וחלק מהדברים שאתה עושה זה לשמח את האנשים כדי זה שיזכרו לשמח את שיש עצמי להם. קודם כל, כשאני רואה אנשים צוחקים לי בפרצוף, אני טריליונר, לא מיליארדר אפילו, איך אני איתך? התחושה הזאת לשמח אנשים. אני ביליונר. זה מעבר לכל תחושה, אין לזה, לא יודע איך להסביר אפילו.
אין לזה מילים שמתאימות. יש. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו, אני בחיים לא הייתי חושב לשמוע את זה מסטנדאפיסט. למה? אה, כי בוא נקרא לזה, אולי זו התפיסה שלי, אני חשבתי שחלק גדול מהסטנדאפיסטים, הם באים, אתה יודע, רוצים לפתוח קריירה, רוצים להיות מצליחנים, רוצים להצחיק, אבל הם לא ציפיתי לשמוע מסטנדאפיסט שאומר, שמע, הסיפוק שלי זה לראות אנשים מחייכים, לראות אנשים שטוב להם. א', אתה יודע, זה ברוך השם, ואני אמשיך לעשות את זה נראה לי, כל הופעה, מאז שהתחלתי להופיע עד היום, תמיד בכל הופעה יש לי מינימום 10 אנשים שאני נותן להם חינמים, גם שיש לי היום סולד אאוטים, חודשים קדימה, ברוך השם, ואני עדיין מקפיד לתת, לא אכפת לי. אין לך? לא בעיה, תגיע תצחק, לא מעניין. קודם כל תגיע תצחק. תצחק שעה וחצי, הכל טוב. מכל הלחץ הזה של היום, של השבוע, של החודש, תבוא, תצחק שעה וחצי. אתה אומר, זה מעבר למחיר כרטיס. כן. אתה אומר תצחק, שיהיה לך שעה וחצי לצחוק, אתה שומע חדשות, אתה שומע זה, אתה שומע זה, אתה שומע כמה העולם איום כן, ונורא. תצחק, זה מעבר לצחוק שלו, שאני רואה אותו צוחק כמוחמד, לי טוב בלב, והלב שלי חולה דווקא. אז שטוב לי בלב, סיימתי. אתה אומר, אני מרפא את עצמי קודם כל גם. כן, נראה לי זה התרופה שלי. זה התרופה. שלי לפחות. כן. כשאני רואה אנשים צוחקים, אין לזה, זה מעבר לכל סיפוק אפילו. אני, אין לזה ערך, אין לזה מילה שמתארת אפילו. אני יכול להזדהות איתך, וגם חלק מהאנשים שנמצאים כאן הם מטפלים, והחוויה הכי גדולה שלנו שמישהו בא עם מועקה והוא יוצא חדש. מהמם. ו, ואתה עושה כי את זה, מועקות תמיד יהיה. אנחנו, אגב, כאנשים, מתוכנתים לשמוע מועקות מהבוקר. שים לב, אגב. למה יש פקקים כל היום בכביש החוף כבר איזה 30 שנה? קוסומו הכביש הנתיב הזה שלא פותחים אותו 30 שנה. שהאזרח יהיה בפקק, יהיה תקוע, יהיה לו רע בפנים כבר. מתחיל בפקק. mm, אני חשבתי שאתה תגיד שמתי שיש תאונה, אנשים כולם עוצרים 2 דקות כדי לראות את ההופעה. זה גם, זה עוד טמטום, אבל זה גם יוצר עוד פקק. אבל מלכתחילה יש לך, אתה מתוכנת כאזרח במדינה הקטנה הזאת, לצערי להיות לחוץ, רדוף רוב היום. Mm, אתה מורגש ככה כאילו. אבל אם אוקיי. תיקח שנייה הצידה ותסתכל על הדברים, או ממש תסתכל אפילו על עצמך בתוך הסיטואציה מצד שלישי, תבין שאפשר שנייה לצאת אפשר לצאת. אפשר אחרת, נכון? אז מצד אחד אתה מצחיק אותם, אבל מצד שני, אני רואה שאתה, שוב פעם, אתה מעביר שם אג'נדה, אתה שואל בן אדם איפה אתה גר, אתה אומר לו, תגיד לי את הכתובת המדויקת, אני בדרך אליך. למה אני עושה את זה? לשבור סטיגמה. למה אני עולה עם תיק, או למה עליתי עם תיק בהתחלה שלי, הייתי עולה עם תיק, שם אותו על הבמה, ערב טוב, ושותק. עכשיו, אשכרה, אתה רואה חצי מהקהל, פאקינג מסתכל על התיק, לא עליי אפילו, לא מעניין אותו הבן אדם. לא מעניין אותו שעכשיו עומד 1.80 מטר, אני גם לא, ראית, אתה מכיר אותי, אני גבוה. רואים אותי, בוא נגיד את זה ככה. אני הם רוצה, מסתכלים. אני רוצה לספר לך סיפור, אני קצת מבין ערבית, אני לא מבין יותר מדי, אבל אני אני קצת אומר לך, מבין ערבית. אתה רואה את הקהל, מסתכל על התיק. תקשיב אתה טוב, אתה אני שובר להם סטיגמה פה. ישבתי עם כמה תיירים במאהל בדואי בסיני. עם אה, הכיפה או בלי הכיפה? אה, בלי הכיפה, עוד טרום הכיפה, למרות שאני גם יושב איתם גם היום עם הכיפה. אבל אה, ישבו כאן, פתאום הגיע בדואי רעול פנים, בבקשה. שזה וכל, יום רגיל בעבודה. וכל הקהל, כל הקהל שהיה שם, במקום להיות מרוכז בערב הוואי והכל, מרוכז במי? בבדואי הרעול פנים. ואני בטח. שומע את המארח אומר לרעול פנים, אומר לו, תוריד
את הכאפיה אתה מביא לנשים? ואז הוא עונה לו בערבית, יש לי חור בשן, הרוח הורגת אותי, אני חייב לכסות ככה שלא תגיע לי הרוח. אה, ואז הוא אומר לו, מצידי תמות, אתה קודם כל תוריד את הכאפיה. וזה, עכשיו אותי, אנשים שמעו בצד, זה, והשני אומר לו תמות, אמרו לך אוקיי, פיגוע. אוקיי, אותי זה, אותי זה הצחיק, כי בגלל שאני מבין ערבית, אז הבנתי מה קורה כן. שם, אבל הם, בגלל שהם לא הבינו ערבית, הם בינתיים הזמינו משטרה והתפללו. רצו להם שם סרטים, רצו להם דמיונות, רצו להם... אז מה חזרנו לנקודה הזאת שאומרת, אם תדע את השפה, המון דברים פתורים לך מראש, אתה לא לחוץ אפילו. נכון, כמו עזוב ערבית יהודית, כמו שעכשיו אני ואתה לא דוברים רוסית, אוקיי? נכון, תעמוד ליד שני רוסים שמדברים ברוסית, אתה תהיה בטוח שמדברים עליך, למרות שהוא יכול להיות סתם שיחת חולין בכלל, לא קשור אליך. נכון. אבל אתה, כלא מבין השפה, בטוח באגו הפנימי שלך, מדברים עליי, מלכלכים עליי. אז אתה שם כיפה על הראש. מה אתה רוצה לשדר להם בזה? זה אחד. מה אני רוצה לשדר להם בזה? שאני ואתה לא שונים. מה שונה ממך? כאילו אם אני שם כיפה, אני אח שלך הקטן, נקודה. נלך שנינו ברחוב, שני תימנים הולכים לבית כנסת, משלימים מניין. אז מה ההבדל בינינו? למה אנחנו אמורים לשנוא אחד את השני? ואתה גם כמוני, כאילו, תוריד את הכיפה, תבוא אליי לכפר. אתה אח שלי הגדול, בנראות. נו, אז למה היא להרוג אותך? תחת שם סלש דת, מחשבה, אידיאולוגיה, וואטאבר. למה היא נכון, להרוג אותך? אתה גם ככה הולך למות. הדבר האחרון שנעשה בחיים, שנמות. זה הדבר האחרון, המעשה האחרון שלנו, אגב. נכון. נו, אז למה מקדמים את זה? מישהו קצת פעם אמר לי להקדים. שהעולם הזה מסוכן, ראיה אף אחד לא יצא ממנו חי. נכון? חוץ מחיים. גם חיים זה שם זמני, אחי. אם תמות חס וחלילה, השם פחות יעבוד. לא יהיה רלוונטי, אתה אומר. צריך אתה אומר, כאן צריך מת להחליף שם. חיים. הוא צריך יהיה להחליף. כתוב לו במצבה, כאן מת חיים. כאן מת בכיף חיים. כאן מת בכיף חיים, אוקיי. אז, אוקיי. חיים ארוכים חיים, קודם כל. אז מצד אחד אתה פרובוקטור. למה פרובוקטור? לא יודע, כי אתה יודע, אתה נכנס בקהל שלך ברבק. נכון, כי יש להמון אנשים מחשבות קדומות בראש, בשני הצדדים. למה יש לך מחשבה קדומה? תשבור אותה. אחי, יש לך חמש אצבעות בכף היד, לא דומים אחד לשני. אז אתה משווה אותה, כמו שאני אשווה אותך עכשיו לגדול הרוצחים היהודים. למה? הבנת? אלא כמו שאני אשווה עכשיו כל יהודי שאני מסתכל עליו ל-XYZ. למה? למה לחיות ככה, בהסתכלות הזאת? משני הצדדים אני מדבר. אוקיי, אז אתה בא לשבור סטיגמות, אתה לא מרחם על הקהל שלך. לא, לא אין לי מה מרחם עליו. לרחם על הקהל שלי. אתה באת לצחוק, באת לפתוח את הראש, פתח את הראש. שאל את השאלות הנכונות. אל תהיה כמו עדר ורק יאללה בוא נפגין, בוא נחסום, בוא נשנא. נו, הבנו. אחד מהדברים שהייתי רואה אותך, שאם יש שוטר ויש אזרח, אז אתה דואג לסכסך ביניהם. הכי טוב. למה א', זה? זה כיף. זה קומדיה כיפית. שמה? לסכסך בין שוטר ואזרח ערבי, יואו. זה גם לא לסכסך, זה לסכסך ברמת הקומדיה. הרי ברור, ברור, ברור ברמת ברור, הקומדיה. אני גם אסביר לך למה. בכל משפחה ערבית היום, אם יש ארבע, חמש נפשות שחיות, זה ארבע, חמש דעות שונות. נכון. זה ברמה כזאת. פעם, לפני האינטרנט, שסבא שלי היה אומר, וואלה, יש לי היום 50 קולות, סתם דוגמה, 50 קולות להצביע ל-X, היום אבא שלי, יש לנו שבעה נפשות בבית, הוא לא יכול להגיד את זה על הבית שלנו. הבנת? כן. רגע אחד אני עוצר אותך, עוצר אותך. הודעה למה, דרמטית. למה אתה שוטר? הודעה דרמטית. אם דיברת על שוטר, אה, הנה מגיעה הזעקה. יש פה מישהי עם אייפון. אתה רואה אותה? אתה מישהי עם האייפון? אייפון כן, מה איתה? אתה רואה אותה עם האייפון? כן. לא, כי היום אתה חסוי, אתה לא רואים אותך. אני רואה אותה, כן, היא צוחקת. ערבייה גם, אוקיי, מס אחר. היא ערבייה, מה סלחי? נכון.
آسف إنه ما فيش كاميرا. هنا עכשיו يهودים יקרים לא לפחד, אני לא מתכנן פיגוע. אוקיי. آسف إنه فيش كاميرا بس صار خراب في الكابل أو شيء. אל תאמיני לו, אל תאמיני לו. למה? אל תאמיני לו, מייסה. יש לו משהו נגד תימנים. הוא פשוט גזען. איך אני נגד תימנים ויש לי 3 כיפות של חברים תימנים שגנבתי להם? איך בדיוק? אוקיי. היה חשוב לי שמייסה תגיע, תדע למה אני גם אוהב לסגור פינות. מייסה למדה NLP, עשתה כמה קורסים. בעיניי, אחת המרצות הגדולות שיכולות להיות במגזר הערבי, גם ביהודי, אז וולקאם מייסה. כריזמטית בטירוף, יש לה גם יכולת הומור. את מוזמנת לבמה בחיפה. אני כל הופעה מארח כישרונות ומצלם. תפתחי את המיקרופון. ואנחנו סוגרים בשידור חי דברים פה. זה... שום בעיה, מה זה סוגרים ודואגים שזה יקרה גם. איזה יופי, כי אחד הדברים שבאמת... רגע אחד, שנייה, מייסה, לפני תפתח. افتح جيب الهوية جيب الهوية. גיבי לאוויה. אני הייתי בחתונה של מייסה עם כיפה, רק שתדע. כן? היית עם אקדח גם? נכון? הייתי עם שני אקדחים, בבקשה. אחד של יהודים, אחד של ערבים. אחד שהבאת מהבית ואחד שקיבלת מתנה. בדיוק, קיבלתי שני אקדחים, אחד שהבאתי מהבית, אחד שזה. היה כיף, כי היה ממש כבוד. האמת פאנץ' מצחיק, אתה חוזר בחתונה של הערבים מאקדח מתנה. מצחיק הפאנץ'. לגמרי. אהבתי, אני לוקח, אני גונב. אחד מהדברים תקשיב, אני רוצה תמלוגים. לא תמלוגים, אני סתם. הנה, זה הצד היהודי. ישר, הנה, מייסה עזבי בצד, סוגר עסקה איתו קודם. סוגר עסקה. 10% תמלוגים. לגמרי, אבל תדע בכל לך הופעה עד שאתה מת. אבל תדע לך שהעבודה שלנו זה שליחות, גם שלך, גם שלי, ובעיניי מייסה היא גם כן אחת מהשליחות. אז שלום מייסה, מה שלומך? שלום, התגעגעתי מלא. مساء الخير هلا. انت عايزة تتكلمي عربي وعبرنا علشان هذا بنيانا ما بتفهم عربي تتكلمي معه عبرنا عبراني ان شاء الله بس. هاي هاو ار يو؟ هلا مرحبا. شو اخبارك؟ الحمد لله تمام، شو اخبارك انت؟ والله ويلكم يا هلا ميفت. דברי מג'סר איתו עברית א-זרקא. שנבין אותו גם אנחנו, ג'סר, לא מג'סר למדנו בבית א-זרקא. ספר. יהודים יקרים, כרגע אנחנו נמצאים בשטח אסור, נקרא ג'יסר. לא לפחד, לא לפחד. סתם, لا حبيبة الميسة. أولا الله بتشرف يسعدك. بمعرفتك، كبود لي להכיר, كبود לי לדבר איתך. מייסה, תודה. א', אני אשמח לשמוע מה את עושה היום, מה הקריירה, מה... דברי. מה אני עושה היום מבחינת מה? אישי, עבודה? קריירה, כן, העבודה שלך, מה את עושה קריירה, היום? תראה, אני עובדת בפנימייה עם בנות פוסט אשפוזי. עם בנות מה? פוסט אשפוזי. שזה? מבחנות بوست أشبوزي اللي هن أحرى بوست أشبوزي. كيف بدي أقول لك يعني أحرى نجد واحد أونس פוסט عبرة טראומה יעני. פוסט بوست טראומה. تراوما. אה, כן, וואי, קשה. קודם כל, ממש לא קשה. זה בהצלחה. מאתגר, מאתגר. מאתגר מאוד. בואי, מאוד. זה לא קל. ואיך אתם מכירים, איך את ואביטל מכירים? מה הקורס? דברי אליי. אל תגלי לו, זה סודי. למה סודי? אולי אני לא, אצטרף. בסדר. ما בסדר. سمعتش شو سألت. הנה, הילה ואניטה פה, אולי יצטרפו לקורס. מה הקשר בינך לבין אביטל? واو. בבקשה. זה אם אביטל זה מתחיל זה עם הכי וואו, נהדר. יש לנו רבע שעה. זו שאלה מאוד קשה לי כן לענות, לא קשה לי, אבל הוא בשבילי אח הגדול, זה לא, הוא לא מרצה, זה אח, הוא בבקשה, אתה רואה? מהמשפחה. מה אמרתי לך? בבקשה, מה אמרתי לך מקודם? זאת אומרת, אחרי שידעתי שזה גם בלי בית ספר להוריד את שלך. הכיפה. אמרתי לך, תוריד וחשוב כיפה, לי, כזה, אתה ערבי. חשוב לי גם להגיד לך שהוא אדם שהאמין בי שאני מוסלמית ודתייה וזה, ואיך הוא האיש שהוא הדתי, יהודי שהוא האמין בי.
א', אז רואים שהאנרגיה שלך, אפשר לראות אנרגיה קודם כל של בן אדם, וזה לא קשור לדת או לחיג'אב או לשם כזה או אחר, או אקיד, למקום כזה או אחר, אנרגיה זה אנרגיה, רואים לך זה בפנים, ברור, אבל רואים לך שאת, לפעמים אתה חי נגיד במשפחה או ברור, אוכלוסייה סביבה מסוימת, תמיד, שהיא לא רואה את האנרגיה הזו, הרוב לא רואים ותודה לצערי, לאל, בחברה הערבית. תודה לאל ששלח אותי כן להכיר רויטל, יא, ואני כל יום אומרת תודה. לאלוהים שכן הכרתי אביטל, ומשם אני ברחתי, אין א', מילים. קודם כל בהצלחה בכל מה שאת עושה, תודה, תודה. באמת. ועכשיו אנחנו סוגרים מעגל, כי אני אמרתי לה שהיא תהיה מרצה, כן. היא תעמוד על אה, במות, היא תכבוש קהל, ומי יודע אם זה עכשיו הזמן והרגע. ערבים לא כובשים שום דבר, בוא, בוא. אני לא דיברתי עד כובשים, לא בוא. דיברנו על כיבוש, אתה אומר. לא דיברתי עד כובשים שתקתי, הסכמתי להכל. איך הגענו לכיבוש? מה איך... הבעיה לכבוש? יש לכבוש טוב, יש לכבוש רע. מייסה, כל נכון. מקום שהיא נמצאת, היא כובשת את הלבבות, היא כובשת את הקהל. אה, אז כן, יוציאו נגדך בהאג צו הבאה בקרוב, וזה... וזהו, לא תטוסי בעולם. לא אבל על מייסה לא, אבל וואלה, על סתם. מייסה אני לא, מדבר לא, אם בקומדיה מייסה עכשיו כמובן. הייתה עולה עליך לבמה, מה היית א', שואל אני אותה? רוצה להזמין את מייסה לבמה. לא כדאי לו, לא כדאי לו. אם אני נהפוך אעלה על הוא, הבמה, מייסה. מייסה, האנשים לא מסתכלים עליו, מסתכלים עליי. אז אתה תפסיד, לא בדיוק, אני. אז בואי אני אגיד לך את זה ככה, הנה מול כולם. אה, מול כולם, אני כן, כל כן, חודש, יש לי 2 הופעות בחיפה, שאני מארח בכל חודש כן. כישרונות מכל הצדדים, כאילו, בין אם זה גברים, נשים, זמרים, סטנדאפיסטים, קומיקאים, NLP, כבר היה אצלי, שעלו לבמה, וצולמו, והם מפרסמים את החומרים אצלם אפילו. מדהים. באהבה, יש לך 200 איש שיושבים, צוחקים, נהנים, ואין שום בעיה לארח אותך, בין אם זה חודש הבא או בנובמבר. יש לי עכשיו ב-31 לעשירי, יש לי גם ב-28 לנובמבר, מצולם בחיפה. את הכי מוזמנת ככה מול כולם, בערבית. סבבה. אני אשמח. אז אם אביטל, אביטל תעביר לה את אומר לי, הטלפון לכי, שלי, אני תודה. אלך, אין לי בעיה. הנה, אביטל יעביר לך את הטלפון שלי, ותסמסי לי, ותעביר לי גם את שלה. א', וולקאם, אני רוצה לפרסם אותך, באהבה. אז איזה יאללה. כיף. אם יהיה לנו 10 כמוך בג'סר א-זרקא, כן. אפשר למנוע הרבה רצח, לא? הלוואי, אם שזה ביד שלך, זה למה ביד לא? של כולנו, לא רק ביד שלי. שלי, שלך, של אביטל, של הילה, חיים, אניטה, כולם פה. טייס, יש אני רוצה טייס. להגיד לכם אתה יודע שטייס בערבית, אני לא יודע מי זה טייס, אבל טייס בערבית זה חמור קטן. לא צוחק. הנה, ככה אתה, נסע לפייס. טייס ככה אתה, תודה רבה לך. בערבית. ככה אתה אני מאוד מדבר את מעריכה את זה. הספניש שלנו, אוי אני ואבוי לא לך. צוחק, ככה, אני קורא טייס ואני כזה, נו באמת. נו, ומכל אני מאוד השמות. מכל השמות, ככה היא עושה לי עכשיו, זה קומדיה. ככה אני חושב, שעה אני מסתכל על השם ואומר, להגיד את זה או לא להגיד את זה, להגיד את זה ולא להגיד. עכשיו פתחת חזית עם כל העדה האתיופית. בבקשה. וגם חבל. ככה יש לנו חזית איתם, מי עובד בניקיון עכשיו. אנחנו לא יודעים, הם גונבים לנו את העבודה, סתם לא. Welcome, guys. Welcome. אבל- זהו, הלך לי המקום עבודה. הלך למקום עבודה. הלך המקום. תבואי, תעבדי איתי ביחד. תודה. תודה באהבה, על הזמן. מסתלבט על אנשים אחרים, אין שום בעיה. אני חושב שגם לה יש את הכישרון, גם היא יכולה לעבוד איתך ביחד. שום בעיה. כן, אחי, כישרונות אני מבחינתי בערבית ובעברית מוזמנים. כל הופעה. מדהים, ובחיפה אתה עושה את זה, אתה עושה כאילו גם מופעים. בחיפה וגם בתל אביב, אבל בערבית אני מצלם בחיפה, כן. כי העולם שם גדול וזה, אפשר לצלם שם יפה. מהמם. Mm. כן, כל ובבית הופעה. ציוני אמריקה אתה עושה. כן. אתה מדהים. רואה? שבוע שעבר היה הכי מצחיק, לא, לפני שבועיים. היה הכי מצחיק, זה היה ערב מצחיק, זה היה הופעה שלי בערבית, הופעה של סטנדאפיסט רוסי, ברוסית, וקומי דבר בעברית. באותה שעה, באותה קומה. זה הכי מצחיק בעולם לראות את הקהל. חצי שעה לפני אתה רואה את כל הקהל בקומה, כל עם ישראל.
מהלבן לשחור, מהדתי להכל, הכל, כולם שם. איזה כיף. אתה הכי יודע, מצחיק בעולם. אתה יודע התמונה הכי מצחיקה. שאני עברתי קורס מבחן לקורס מרצים, אז בשיעור הראשון היה איזה מרצה רוסי ככה, אה, רוסי סובייטי, עם ההתנהגות הסובייטים, שהם להיות רע אצלהם זה הדבר. פוטין, איך? פוטין, פוטין. פוטין, כאילו, אבו עלי פוטין אני קורא לו. כן, כאילו להיות רע זה הדבר הכי טוב בעולם. ואז הוא העלה אותי לבמה, ונתן לי איזשהו תרגיל מאוד מאוד קשה. מה היה התרגיל המאוד מאוד קשה? אמר לי, אתה עכשיו חייב לדבר נגד היהדות. בבקשה. כמובן שהצלחתי לעשות את זה לצאת מזה הכי יפה שבעולם, כי היכולת לאלתר וללכת עם האמונה שלך בו זמנית, אבל אחד מהדברים שלקח לי איזה, אתה יודע, אתה כסטנדאפיסט אתה בטח מכיר את זה שאתה נתקע, אז אתה מספר איזושהי בדיחה כדי לחזור לעצמך, נכון? נכון. אתה עושה כל מיני או בדיחה או מדבר עם הקהל תוך כדי. בדיוק, אתה משתמש בזה. ואז אמרתי לו, תקשיב, יום אחד אני אעלה על הבמה, ואני אגיד, יהודי, מוסלמי ורוסי עלו על במה וזה לא בדיחה. או, אז מי היופי הרוסי הזה, שלנו בקהל? אז יש לנו הכל, יש לנו רוסים, אם לא אנחנו נרסה מישהו. הנה, אניטה. מה זה אניטה? אניטה גבאי. איך גבאי? איך גבאי? אניטה, איך גבאי? רצתה זה לקבל השם של קידום, הבעל התחתנה עם שלי. מזרחי. עכשיו מובן. אבל אניטה, מה זה? רצתה לקבל קידום, התחתנה עם מזרחי, ככה עושים. קידום עם מזרחי, בוא. ערב בבנק לא יכול להגיד. מתי תבין שאנחנו המזרחים שולטים בארץ? זה מה שאמרו לכם. עבדו עלינו, אתה אומר. אוקיי, עלינו ועליכם. לא אנחנו ולא אתם שולטים פה. איך אני... אוקיי. אתה אומר, זה אני השולטת. בגדול, היא חלק מהשולטים, כן. אבל עוד נהדר. פה זה מתחיל. אז איזה כיף. אז קודם כל יש לנו מייסה. אני אעביר לך את הטלפון שלו אה, וואטסאפ, זה וואטסאפ. אין, יש לך בוואטסאפ. אפליקציות. מדהים. תראה, קודם כל אותי ריגשת, כי אני מכיר את מוחמד נעמה הקומיקאי, והקהל לא יודע כל כך, אבל שבוע שעבר אנחנו נפגשנו, וראיתי את מוחמד נעמה, לא הקומיקאי, אלא מוחמד נעמה, אם אתה רוצה אתה יכול לספר, אם לא אז, לא, אבל... דבר חופשי. אה, אתה אמרת אל תיכנס, אני לא יודע, אבל הייתי פותח את זה, אין לי בעיה לספר. ואת מוחמד נעמה שמבין את משמעות החיים פגשתי יום ראשון שעבר. ואז התחלתי להבין שההומור שלך הוא לא סתם הומור, הוא הומור שמנסה, חוץ מזה שהוא רוצה לחבר בין עולמות, הוא הומור שמנסה להביא שלום בין אנשים. חובה. זה ההומור שלי. אני בשבוע שעבר, ולא רק שבוע שעבר, לצערי, גם מייסה מכירה את זה, נראה לי גם בשבוע האחרון בג'יסר מקרוב, כי לצערי נרצחו 3 שמה. וכל 24 שעות יש לך בחברה הערבית, בוא נגיד, בין אם זה בעשור האחרון, אבל במיוחד ב5 שנים האחרונות, אה, ולא שאני לשנייה ממעיט, לשנייה לא ממעיט בערך השואה, אבל כמותית, אנחנו כחברה ערבית במדינת ישראל עוברים שואה יומית כבר 4-5 שנים, נקודה. והמספר רק עולה ועולה ועולה. אתה מבין? ולצערי, לצערי, אנחנו... כאילו, שבוע שעבר כשפגשת אותי אמרתי לך, הייתי באותו יום, מה היה רוב היום שלי? 3 הלוויות, לא הלוויה אחת. כאילו, כמה כבן אדם אתה יכול לשאת? 3 הלוויות בהפרש 3 שעות. נו, באמת. וחלק מהסטנדאפ שלך הוא מוכוון כאן לחברה. להעיר אותם, להעיר את ה... א', סטנדאפ מעיר אנשים, נותן לך לגרום, מעבר לצחוק, אתה שואל שאלות. ב', מי שבא לצחוק ומי שבא ועולה לבמה ומדבר, אה, ומדבר על הבעיות על הבמה, ולא פותר אותם בדרכי נשק או אלימות, אז אנחנו נוריד את הפשיעה.
אז אפשר אתה אומר להם, עדיף למות מצחוק מאשר למות מכדורים. עדיף קודם כל לבוא לבמה מאשר לתפוס אקדח. יש לך מה להגיד? בוא תגיד, דבר, קודם כל דבר, לפני האקדח. ולא משנה לי מה הבעיה ועם מי וכמה ולמה. יש לך בעיה? קודם כל תבוא תדבר. ואת כל זה אתה עושה בסטנדאפ, בקומדי, שכאילו, שאנשים לא ייקחו את זה ברצינות. נכון, כי הדבר הראשון בערבית אני פותח תמיד, ממש, המשפט השני השלישי שלי ככה, אני אומר להם, סטטיסטית חבר'ה, עד סוף המופע, אחד מכם נרצח כאילו. אנחנו 220, 250 פה. בשעה האחרונה אף אחד לא נרצח. אם אנחנו פה שעה, שעה וחצי, סטטיסטית מישהו ירצח. מישהו זה המופע האחרון שלו. עכשיו, זה גם מצחיק את הקהל מן הסתם, אבל גם מציאות, לצערי. לצערי אני אומר את זה. אז כן, זה למה אני מזמין את מייסה ואת כל כישרון שאני פוגש ורוצה קהל ובמה, קודם כל תבוא, יש. באיזה ימים ההופעה שלך, אולי אנחנו נצטרף, נבוא נראה אותך. אתה יודע מה, גם אני עושה לערבים, אגב, מעבר לכישרונות ערבים, אני מכל הופעה בערבית מארח סטנדאפיסט יהודי, בעברית, לערבים, הוא מופיע כאילו כולם ערבים, כל העולם, חוץ מהצלם, הצלם יהודי, ואני מארח סטנדאפיסט יהודי, בכוונה גם, זה גם להעביר מסר. והוא מצליח להגיע לניואנסים שלהם. כולם, אני כבר אירחתי סטנדאפיסטים, סטנדאפיסטית, נופר סוויסה, סטנדאפיסטים עידן בן דוד, אייל רוזנברג, אורי ציינקלין, שזה סטנדאפיסט דתי, שהביא אותו להופיע דתי, הופיע לערבים בערבית. שמעתי אותו. אז מצחיק. שמעתי גם סטנדאפיסט אחד שלך שאמר בדיחה לקהל הערבי והוא לא צחק. הוא נגע לו באיזה נקודה מאוד מאוד כואבת. נכון? אבל הם עדיין בודקים את זה, זה הקומדיה, זה בדיוק מה שעושה הקומדיה. איפה אני אתה יודע איזה בדיחה הוא סיפר להם? תזכיר לי. הוא סיפר להם בדיחה, נראה אה, לי על מוחמד או על משהו. כן, לא על מוחמד הנביא, זה איש חמאס חוסל בעזה נכון. ואשתו הלכה להתחתן. זה צייקלין עשה את זה. אז הוא אבל אמר להם, איפה, מתי הוא עשה את זה? זה היה באותו, יום אחרי החיסול. עכשיו, אז הוא אמר להם, הנה שוויון זכויות ערבי. הוא קיבל 72 בתולות, היא גם כן לקחה בעל חדש. בבקשה. עכשיו, אותי, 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 שאמר לי את הבדיחה, אני הייתי על הרצפה. כי אני מבין קומדיה. אמרתי לו, שמע, אני לא דוגמה לצחוק, זה נכון. מצחיק אותי. אבל אבל אל תיקח אותי אמרת לו, דוגמה, אמרת אבל לו, עדיין, לא, אבל עדיין אמרתי לו, אתה מרגיש שבא לך להגיד את זה? תגיד את זה, נקודה. נכון, אבל היית יכול להגיד לו שגם הוא יכול להצטרף לרמת הסטטיסטיקה בסוף הערב. יש מצב שהוא יצטרף, אני לא יודע. אוקיי. אני כבר שבועיים לא ראיתי אותו, אז אני לא יודע. אתה אומר, יכול להיות שהבדיחה לא שלו... התקשר אליי שבועיים, אני לא יודע איפה. אוקיי. זה למה אני גם בזום איתך מדבר בכוונה. זה עדות שאני פה. עדות שאתה כאן. אוקיי. גם לא, אני אוהב את אורי, אח שלי מלך. ואמרתי, אבל אני תמיד בעד, קודם כל בערב סטנדאפ ובקומדיה, מותר להגיד הכל, נקודה. אתה יודע, אבל איפה הוא הצחיק אותם? ברוקח, תלמד עברית תהיה רוקח. לא בקטע הזה. כשהוא סיפר להם למה? את הקטע הזה זה הבדיחה, הכי אמיתי גם. כשהוא סיפר להם את הבדיחה, אני ראיתי שכל הקהל נכנס והוא קלט אותם, ואז הוא אמר להם משהו מאוד מצחיק. הוא אמר להם, דווקא כשסיפרתי את זה, לחבר'ה היהודים הם מאוד צחקו. נכון. ואז הקהל ואז הם השתכנע. שברו. למה? כי זה נכון, זה אמת, וזה קומדיה. קהל צוחק מאמת. כי יהודים, שאתה מספר להם את הפאנץ' הזה, כן יצחקו. ואני כערבי מצפה מיהודים שיצחקו. אז צחקתי. נכון. אז, בום. אז זה הקומדיה, זה בול. ואמרתי לו, דבר חופשי, ולא רק לו. שתבין, נופר סוויסה הוציאה ביצים ושמה לערבי על הראש. יש את הקטע שיש את הביצים מאלי אקספרס, אבל ביצים, כי אתה רואה אותם אמיתיים. שק ביצים אמיתי, אחי. אוקיי. והיא שמה עכשיו, בכל מקום אחר זה רצח.
במופע סטנדאפ, אתה רואה קהל, נשפך על כאילו, קודם כל האיש צחק ברמה שאני פחדתי שבאמת ימות מצחוק. אני הייתי בטוח ברגע שהיא תיגע בו, היא תקבל סטירה של החיים. נגעה בו, שמה את זה על הראש, ענייני, אתה רואה אשתו, כולו, הוא, כל הקהל. זה היה רגע אחד המצחיקים. זה שבירת הרבה מוסכמות בראש כן, כביכול. כן. זאת כן? אומרת, זה קומדיה על הקצה, אתה ממש זה לוקח אותם קומדיה על לקצה. הקצה הכי טהורה, נקודה. אוקיי. זה הקומדיה. זה הרגע עכשיו. אפשר לעשות קומדיה כתובה. לעשות קומדיה כתובה, כולם מתחילים בקומדיה כתובה. אני אספר פאנץ', אני ערבי, טה-טה-טה-טה, אני אכתוב על הבדלים בין ערבים ויהודים, טה-טה-טה. אבל בהמשך הדרך שלך אתה גם מגלה מי אתה ומה בא לך להגיד, אז אתה משלב את הבדיחות כביכול הכתובות בסיפורים היומיומיים שלך. וככל שתהיה ככה, ככל שהקהל יאהב אותך יותר, כי ככה אתה מספר אמת, נקודה. אה, תקשיב, אם בהתחלה אהבתי אותך, עכשיו אני אוהב אותך עוד יותר. ברוך השם. אחד מהדברים שאני תמיד אומר לאנשים, אני יהודי ערבי. למה אני יהודי ערבי? כי לא באתי מאירופה. באתי או, ממצרים, באתי מתימן, אז יש לנו, אתה יודע, בסוף הרבה דברים שהם משותפים, ומעבר לזה, גם בתפיסת העולם, אני מאוד התחברתי לזה שאתה רוצה להוביל לשינוי. אני חייב להוביל לשינוי, אתה יודע למה? אם אלוהים אחרי 5 ניתוחי לב פתוח ו17 צנתורים לא לקח אותי, כנראה יש לי מה לעשות כאן. נכון. אחד מהדברים שגם קצת משותפים בינינו, דיברנו עליהם קצת, ששנינו באים ממפלגות קיפוח. כן, אני אין לי מפלגה, יש לי מפלגה משל עצמי, אה? אבל איך? התחברתי, לי אין מפלגה, אתה לא באמת רוצה. אני, המפלגה שלי דווקא יותר ידועה, אני לא במפלגה קטנה. אוקיי, אבל כל הזמן הם מספרים כמה רע וכמה לא טוב וכמה רוצים לדפוק אותנו כי אנחנו שחורים וכאלה, ופתאום אתה בא... להתבכיין זה סגנון, וזה סגנון שמאפיין אוכלוסיות או מיעוט מוחלש בכל מקום בעולם. הרוב יתבכיין, לא יקום וישנה. אני נולדתי חולה לב, על פי חוקי מדינת ישראל, אני אמור לקבל ביטוח לאומי, ורכב נכה, ותג נכה, ואסור לי, אני 95% כביכול נכות מילדות. ככה נולדתי, אין לי אפילו say בעניין, לא ביקשו את דעתי, אוקיי? אני מסרב ואני עובד כל יום, אפילו ב3 השקעות או ב3 עבודות מעבר לסטנדאפ, כי אני חי פעם אחת, נקודה. אבל אני יכול להתבכיין ולשבת בכפר, ולהגיד, נולדתי חולה, נו, והבנו. נולדת חולה, אבל אתה חי בינתיים, יש חולים אחרים שמתו. מדהים, מדהים. אה, רגע לפני שמסיימים, אנחנו עושים איזה מנהג שפותחים את בואו נשלים מניין. בואו, חבר'ה, בדיוק, מניין, חבר'ה. וזה רפורמי פה, אז זה גם חצי נשים. או, זה עזרת נשים. זה עזרת נשים. אנחנו פותחים יש את... בדיחה יפה, אבל היא קצת גסה. יש לי בבית עזרת נשים. מקום כזה. אני אעשה... סתם, לא. אמרתי לך בדיחה גסה. אמרתי לך... יש לי פה דתייה יותר ממני, היא לא תרצה לשמוע. אני אומר לך, אני יודע, אני שותק, יש דברים, יש בדיחות שהמוח שלי אומר שטופ, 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 שטופ. הכי, יפה מאוד, יפה. אחד מהדברים שבאמת אני אוהב, שאנשים מצליחים לספר בדיחות חדות ונקיות. שי רוזנשבך, שעה נוסע, אחי, לאן הגיע? 1:15, אנחנו בזום, נסיעה, אחי, הגעת לאילת. הוא באוטובוס. אניטה, נהג אוטובוס? בגלל שאניטה רוסייה, אז היא תפתח, יהיה לה את רשות הדיבור ראשונה, ואחר כך לילה, ככה אתה יודע מה לקחו ממך, מה התרשמו, אחר כך נלך לילה, אחר כך נלך למייסה, ואחר כך לטס, ואחר כך אחרון חביב,
לאיש שנוסע, לנוסע המתמיד. עד שיגיע. עד שיגיע. קודם כל סע בזהירות. הנה הוא צוחק, אתה רואה, הוא מחייך. כשיש אור, אתה רואה חיוך. יפה, יפה. כן, אניטה היקרה. באמת יחשוב שאני רוסייה, אבל הוא החליט. היא באה לי עם המבטא גם, באמת יחשוב שאני רוסייה, אבל מאיפה, מה but המבטא? I'm not. אני מאנגליה. מארגנטינה? אנגליה. אנגליה. Oh, of course. Good evening. טוב, ממש חבל לי שאני לא יכולה לראות אותך בזמן שאתה מדבר, למרות שהתמונה שלך Thank you. מהממת, אבל וואי, אם אני אגיד לך, נגעת לי בהרבה נקודות, במיוחד ההשראה שלך להביא איחוד, לעשות מעשה שהוא הרבה יותר גדול ממך. אה, הוא לא גדול ממני, אם ובדרך אלוהים שלך. בחר אותי לעשות את זה, אז כנראה אני האיש המתאים למשימה. אלוהים נותן לך משימה שהיא מתאימה לך בול. כן, הכוונה היא ואני מאדם אוהבת לכיל. שיש לך ראש אני אחר, יודע. יש לך ראש ממש אחר, וזה מרענן, ונעים לי שאני באה ממקום אחר, ממנטליות אחרת, זה מאוד מרענן, ונעים לי לשמוע את זה. קודם אה, כל תודה, באמת. אני רואה אותך ואני בא לי לחבק אותך וירטואלית, אבל שולח חיבוק תודה רבה, קודם כל. אני, אני ממש אהבתי אותך, אני חושבת שעם רצון נקי, כמו שיש לך, לא יעמוד בפניך ההצלחה, כי זה מאוד, לי מרגיש מאוד טהור. כי שוב, אני אומר, כי קודם כל, רווחת אותו, הוא לא רגיל להיות אני רווח. באמת, באמת עכשיו סוג של מעבר למובך, אפילו אין לי להסדיר מילים, אבל באמת אני באמת מודה לך על לא המילים, צריך. שווה, לא מובן מאליו שגם תקשיבי לי שעה ורבע, ועשרים, לא מובן לי, תודה רבה לך ולכל מי שהקשיב מההתחלה עד עכשיו. אה, ושוב, אני מסתכל באמת על החיים, ובאמת כל יום, קמת בבוקר, תגיד תודה. יש אנשים לא קמים, עזוב אותך. אז וזה ליטרלי כי ממש. אני אפילו לא צריך להמציא את זה, כאילו, אם לא מאמינים לי, לכו לכל בית חולים, תהיה שם איזה לילה, אתה תקום בבוקר, יש לך מישהו מת במחלקה, הכל טוב. אז תבין שוואלה, קמת, תתחיל מזה. קמת, יש לך משפחה, תגיד תודה, יש יתומים, יש לך עבודה, יש מובטלים, יש לך בית, יש הומלסים. יש לך את אלה, אתה מיליארדר. אפשר לצאת מזה. מלך, מלך. נקודה, זה ממש. לא... זה החמש תפילות שלי בראש, מה שנקרא. אבל הילה, לך זה שונה, זה כאילו, אה, אני גם טיפוס שאומרת, אני קודם כל בוקר אני אגיד תודה ואני מעריכה מאוד מאוד, אבל אצלך זה דיפולט כזה. כן, כי זה לא מובן. שוב, כל יום אני אגיד לך את זה משפט יותר קשה. היה לי רופא, שני הרופאים, כאילו, אחד מהם זה כבר זכרונו לברכה, הרופא הראשון שלי של הלב, פרופסור שפירא. כל הילדות נתון לי, פחות או יותר, לפי כל הסימנים הרפואיים, אני הייתי אמור להיות חי עד גיל 30. שבוע הבא אני בן 37, אז נראה לי טעו, נראה לי, נראה לי לא הם מחליטים, לא הם מחליטים. לא, רק אתה, הם רק אתה. אמרו עד 30, אז עכשיו אני באוברדרפט, אני עכשיו במינוס של השנים, אני עכשיו לוקח מהשנים של גן עדן. מה זה? מדהים. אניטה, תודה רבה. הילה, תודה תודה רבה לכם. לכם. אה, ערב טוב לכולם. אני מצטערת על כל דקה שפספסתי, הגעתי ישר מאספת הורים, ואיזה כיף שפתחתי את הזום, איזה כיף אביטל שהבאת לנו, כזה אורח מרתק.
מוחמד, אתה כובש, באמת. אתה כאילו, כובש, מוחמד! כן, בדיוק, אני ישבתי פה, ובאמת, בסוף היום ככה להצחיק אותי. אביטל, גם לך לא חסר. אתם שניכם מדהימים, אבל תסלחו לי רגע, אני רוצה לתת פה נשיקה באוויר למאיסה, שאני בדיוק, שרופה גם עליה, מגיע לה. מותר לך לנשק אותה, ואיזה אני אסור לי. כיף לראות אותך, ואיזה התרגשות. אז באמת, מוחמד, אתה באמת אדם שאתה מביא טוב וקירוב לבבות, וזה בעצם הערכים שמובילים אותנו במרכז שבילים. אז איזה כיף שאתה איתנו, ותודה באמת שהצטרפת למשדר כבוד הזה. לי שהיית וכבוד לי שהגעת. זה באמת כבוד לי שהקשבת. מדהים, מדהים. תודה, הילה. מייסה, ואחר כך תספנש. טסטני אמרת? תספנש. אספן, אי אפשר לכתוב את זה בזום, נכון, זה למה טס, אוקיי. אוקיי. מה אני אגיד? אני באתי כאילו ככה בסוף, אז אני לא שמעתי. אז אוקיי, אבל חוזרים מההתחלה, ערב טוב אביטל, ערב טוב מה למוחמד שלומכם? נאמה, תודה רבה הסטנדאפיסט. שהצטרפתם הרגע אלינו, לא התחלנו, אנחנו התחלנו בזמן, עכשיו. עכשיו, ברוכים הבאים לקומדי סטנדאפ עם מוחמד נאמה. Welcome to Dubai, סתם. Welcome to Dubai. את האמת, אני לא הייתי מכירה אותך, אז זה כאילו, זה טוב כן להכיר אותך. Thank you. אה, ואיך, מה אני אגיד? אין לי מה להגיד, אבל אני מחכה או, שיהיה גם בהופעה לך, כן, לראות וזה. אני מחכה להזמין כבר אותך ולראות אותך על הבמה, בכיף ובאהבה. כי אני כבר אינשאללה. קולט את האנרגיה, אפילו מהזום אפשר לקלוט את זה. אני רוצה להגיד לך משהו. כן, הגברת הזאת. הגברת הזאת הייתה אצלי קורס אחד, אה, ככה עוד הייתה סגורה בתוך עצמה. קבל מוחמד במוח יהודי. כמה עולה קורס אצלך? 80 כבשים. בבקשה. וואי, זה יותר מדי. בואנה, למה? זועפת. בואנה, אה? 80 כבשים? למה לא? מה יש שתתחתני איתי? אם שילמת לו 80 כבשים, אני רוצה שתתחתני איתי. היא כבר נשואה, זהו, איחרת את המועד אז כבר. זהו, הפסדת. הפסדת. שאלתי, את נשואה? כן, לא קודם מזמן. כל, אמן באושר ובאושר כל החיים. ב', שלום, שלום. למה? סתם, סתם. סיפרתי לך שהייתי בחתונה שלה. בקיצור, תקשיב. למה, זה הקומדיה, אמרתי לך. תקשיב על הגברת. בסוף הקורס השני, בשיעור האחרון, נתתי לה לעמוד 10 דקות על הבמה, רצו להחליף אותי כמרצה. בבקשה, אין לי שום בעיה. אם אז, היא תחליף אותי שאר ההופעה, וואלה, אני אשב בקהל בכיף. אז תבין בא לי לי, אתה כאן. יודע מה? בא לי לפעמים להיות קהל בהופעה שלי. מכיר נכון, את ה... נכון, נכון. היא צריכה מכיר, לעמוד לא קצת. יוצא לי לעשות את זה הרבה. מדהים. אז איך ואני אומר לך, אני אומר לה כבר איזה שנתיים, יש איזה מנטורית מצרית, נכון? מצרית? כן, איך קוראים לה? קוראים לה סם, ויסאם. אתה מכיר אותה? כאילו, שתיים יש. איזה מהם? הייפה, واحدة اسمها איפה יש? واحدة اسمها سام. ואני רוצה להגיד לך هن שלהיות מנטור בקהל המוסלמי זה מדהים, כי אתה מתחיל ב-80 מיליון צפיות. נסכים, כן. זה לא כמו בקהל היהודי ולמה אני שיש לך. שנה הבאה גם עובר לדובאי, לפתוח את הקומדי בר הדובאי. יהיה לנו קומדי בר בשלוש שפות שם, ערבית, עברית ואנגלית. מדהים. אז אני אמרתי לה שיום אחד אני אראה אותה תזמין אותנו לדובאי גם. ברמת בעיה, צפיות כזאת, אז אין בעיה. מי יודע אם זה החיבור, אני לא יודע. וואלה, יש מצב. אף אחד לא יודע כלום. אף אחד לא נסתרות יודע. דרכי האל, אתה לא יודע כלום. נכון. וגם המסרים של מייסה מאוד מאוד קרובים למסרים שלך, זה ממש מתחבר. מכיר את האינטרסנט, ערבי אינטרסנט? א', היא אישה, אני גבר, אז זה לא תחרות. אין לי בעיה להזמין אותה. קטע, תמיד יש, קח את הבן אדם, אבל כל בן אדם הוא מורכב מכמה דברים.
אתה זוכר את הבדיחה שסיפרתי לך, את זה אני כן יכול להגיד. את מה, איזה מהם? שיש לי תלמידה, הגיעה אליי תלמידה מוסלמית דוסית, אה, כן. אפילו יותר ממייסה, הגיעה אליי, ובפעם הראשונה שהיא ראתה, היא ראתה יהודי, ואני לא ידעתי שבתקשורת הערבית מלמדים שחרדים הורגים ערבים, אני לא רואה חדשות. אז היא אמרה לי, פחדתי שתהרוג אני אותי. לא ראיתי את החדשות האלה, אבל יש מצב שהיום כן, אמרתי לך, היום בעידן של היום, וואי. יותר מזה, הזמנתי אותם להגיע לבני ברק, וחלק אמרו לי, שמע, החיים מי שמגיע לבני ברק נחשף לכפר ערבי בתחפושת של פינגווינים, אני לא צוחק. נכון, זה נכון, ההגדרה המדויקת לבני ברק, זה אותו כפר, נכון. זה דיר אל-אסד שלבושים שחור לבן, זה ערבים אחי. בקיצור, אז כשהיא דיברה אותי, אמרה לי, תקשיב, הדתיים ממש שונאים את הערבים, ואחת מהראיות שהיה לה, היא אמרה לי, עצרתי במעבר חצייה לתת לחרדי לעבור, והוא לא עבר, הוא פחד שאני אדרוס אותו. כי ככה התקשורת, זה ואז א', נכון. אמרתי לה, גברת, התקשורת מה עושה לשני הצדדים? מה מראה לחרדים? שהערבים דורסים אותם, ואותו דבר לערבים. אז ברור ואז כדי להרגיע אותה, אמרתי לה, גברת, תקשיבי, זה לא בגלל שאת ערבייה, יש לך בעיה הרבה יותר חמורה מזה שאת ערבייה, כי ערבייה עוד את יכולה להתגייר, זה בר שינוי. את אישה, ויש לך רישיון, שזה בעיה. ואנחנו לא עוברים במעבר חצייה ליד אישה. אבל היא הבינה את הבדיחה, יש כאלה שלא יבינו את זה כבדיחה. כל כן. הרעיון הוא לשווה סטיגמות, כי בסוף אנחנו חיים על סטיגמות ודעות קדומות, האמת, נכון, יש מצב שהדתי עצר בגלל זה, אני לא צוחק. ואחד מהדברים שאנחנו אוהבים לעשות, אני גם אוהב, זה לשבור סטיגמות על ידי בדיחות, כי הן יודעות לשבור סטיגמות טוב. כמה אפשר לשבור סטיגמות על ידי פטיש? נכון, עדיף בדיחות. עדיף בדיחות. אף אחד לא מת בבדיחות. נכון. מקסימום נחנק. מקסימום נחנק. נכון. מקסימום הורגים אותו על הבדיחה. או או, שהורגים אותו, או שעושים לו שיימינג אם הבדיחה לא מתפרשת טוב. וואי או, וואי. אני אספר לך סיפור, שוב פעם עליי. אה, אני מרצה חרדי, אז ממילא כל מילה שלי כחרדי יכולה להתפרש ככל מיני דברים. של ש"ס ואריה דרעי וזהו. ויום אחד אני מקבל טלפון מאחד המכללות שאני עובד בהן, והסמנכ"לית של המכללה אומרת לי, תקשיב אביטל, אני לא יודעת מה היה בעבר שלך, אבל האם אי פעם הטפת לחשמל נשים? או, או, אז אמרתי לה, בבקשה. א', מאיפה הרעיון? אז אמרתי לה, קודם כל זה אחלה רעיון. מי מבריק? מי מבריק? נכון. דבר שני, את יכולה לעשות מזה סטארט-אפ, המכללה שהחזירה את המחשמל והפכה אותו לאדם לא, נורמלי. אתה יודע מה זה לחשמל אישה? זה טלטלים. עכשיו, אתה משווק את זה ככה. מי עכשיו, רוצה לעשות מאיזה טלטלים? בדיחה זה הגיע? זה הגיע מבדיחה שבעל אחד רצה לחשמל את אשתו, והוא הביא חשמלאי, והחשמלאי שאל אותו בכמה ואט, ואז הוא אמר לו בבת אחת. מהבדיחה הזאת לקחו את זה לאיזושהי פרשנות, וביקשו ממני להוריד את הסרטון הזה ביוטיוב, וואי וואי וואי. ואמרתי להם שאני לא מוותר על חופש הדיבור שלי. צודק, כי א', אם לא הבנת, בעיה שלך. אתה לא מבין מה אני אומר, זה בעיה שלך. נכון, תגיד לי, לא הבנתי, אסביר לך, אבל זה שתבוא תתלונן נגדי, או תנסה לעשות לי שיימינג, וואלה, לא. נכון. לכן אני מאוד מתחבר למה שאתה עושה, כי אתה שוחט פרות קדושות דרך הומור. אין פרות קדושות. יש דבר אחד שהוא קדוש, אלוהים, נקודה. נכון, אלוהים זה החיים. אלוהים זה קדוש, נקודה. נכון, כל השאר זה מה שיצר אלוהים. נכון. את הספנש. תספניש, כן, אז בתור היותי מיעוט כמוך, בבקשה, הנה, פתחנו קיפוח, דבר. אם כבר, אז כבר אנחנו דיברנו כבר על קיפוח הרבה פה, ואיך אומרים קיפוח לפנים, מה שדיברת כל היום וכל הערב הזה, שזה ערב מהמם, טוב. קיפוח לפנים, ערב טוב לך באמת. זה ממש מהמם שאתה נותן את הבמה הזאת, ובצורה כזאת חותכת. אני אהבתי לצחוק היום, זה היה ממש מצחיק ומרענן.
אמן שתצליחי אני יכולה תמיד. גם להגיד שאתה ואביטל ביחד, יש ביניכם דינמיקה ממש טובה, אז נראה לי שאתם צריכים לעשות את הניסיון שלכם על הבמה. וואלה, אפשר, אה, זה הרעיון. תראי, קודם כל באמת. הוא התחנף אליי, הוא קרא לי אח גדול. הוא התחיל בפלירטוטים. אתה רואה, אני יודע לסגור עסקאות מבעוד מועד במוח הקטן, מזהיר לך לא, דברים. אבל את האמת, אני התאהבתי בו מהקטע הראשון, איך שעשיתי איתו סלפי, אה, ושלחתי את זה לשב"כ, ואישרו לי. שלחתי את זה לשב"כ, עשו תביעות פנים ועשו הכל, אה, ואז הם שאלו מי הערבי, מי התימני פה, בדיוק. וניסיתי לשכנע היה אותם להם שהוא שנייה, הערבי חבר'ה, ואני התימני. בדיוק, חבר'ה, מי אתם? מה זה? ואמא ממש שתתמצאי, תפרסם את שתי תמונות שלנו, תגיד מבוגרים. כל המדינה תחפש אותנו. שמתי לב שאתם גם מאכילים אחד את השני יופי. אתם לא מצליחים לסיים, שזה, הדינמיקה שלכם ממש מצחיקה ויפה. ממש היה כיף לראות את זה היום. מוחמד, אני איתך, אהבתי את זה שאתה אוהב לחיות את החיים, כי הם קורים כאן ועכשיו, ולא במחר, ולא בהתבכיינות, ולא בהתקרבנות כמובן. איזה מיעוט את, וכל הכבוד. הספניש? אני אתיופית, גאה, עולה, ותיקה, מצחיק. ומהממת. הערבייה גאה, רוצחים אותה על המילה גאה. לא רוצחים. אני גאה בי, לא גאה אני גאה באנשים. מהמקום הזה בלבד, אם יש מישהו לוקח את זה לפרשנות אחרת, הוא יכול לשאול אותי פשוט להבהרות. היום מזדהים כמיקרוגל אנשים, אז כל אחד לוקח את זה לפרשנות שהוא רוצה. כן, אבל כיף לי שהקשבת קודם כל, וכיף לי שהיית והצטרפת. כן, אז זה היה לי ממש מעניין, ותודה רבה לך. היה משעשע. תודה רבה לך שהקשבת. רוצה עוד בדיחה גזענית או שלא? כן, כן, היא רוצה עוד בדיחה גזענית. אתה יודע מה? וואלה. תקשיב, הגיעה יונית מלכה, אתה חייב להכיר את יונית מלכה. חייב. מה נשמע? שלום, וואי, זה היה הכניסה שהבהילה אותי קודם כל. יונית, מה העניינים? ברוך השם, מה שלומך? איך אתה מרגיש? תקשיבי, את לא מבינה מה הפסדת פה. די, נו, זה לא יפה, עכשיו אתה יוצר לי פומו. לא יפה, שעה וחצי אנחנו פה. קודם כל, נעים שהצטרפת. תודה נו, אתה מבין, אחרי שעה וחצי לא התייאשתי ונכנסתי, אתה צריך להעריך את זה. אני מעריך את זה, אבל תעריך יופי. שאני... מה קורה אם מישהי מגיעה אליך להופעה אחרי שעה וחצי? מה אתה עושה לה? וואי וואי. מזמין אותה להופעה הבאה קודם כל, עושה לה עוד 10 דקות. משאיר את הקהל, אומר לקהל, צאו אתם החוצה, שערי פה איזה רבע שעה, עושה לה רבע שעה, מחזיר את הקהל. יאללה, יונית, ספרי לו מי את ולמה הגעת. מי אני? אני יונית. למה הגעתי? כי אני מאוד אוהבת את הזום הזה, אני בדרך כלל רואה אותו בנסיעה, ובנסיעה דיברתי בטלפון, הייתה לי שיחה חשובה. את רואה, רגע. את רואה מה? אותו בנסיעה, את נוהגת, כן. ורואה אותו. אני שומעת, אני מקשיבה. ערב טוב. שלא. ורואה אותו. אורה. אתה מבין למה החרדי מקודם עצר ברמזור, במעבר חצייה? כן, עכשיו אני מבין. הנה, הגיע משום מקום, סגרה את הפינה. סגרה לנו את הפינה. עכשיו אתם צריכים להסביר לי מה קרה. בבקשה. אז מה שהיה שדיברנו על בדיחות שנשים לא יודעות לנהוג, אוקיי. שערבייה נוהגת ויהודי חרדי שפחד לחצות את הכביש והיא חשבה שזה גזענות והוא חשב לדרוס אותו וכאלה, לא, כי את אישה, לא קשור לערבייה. הגעת, אני רואה את הפודקאסט שאני נוסעת על 120 באיילון. בדיוק באיילון, אני לומדת בתל אביב עד הבית. בבקשה, אני לא מכיר אותה אפילו, איך אני איתך? כן, אז זו הסיטואציה, אני לומדת בתל אביב כל יום שלישי עד שעה 9, ב-9 אני מסיימת, מאוד משתדלת להיכנס, לא תמיד יוצא לי, והגעתי לבית, נכנסתי. קודם כל, תודה שהגעת בשלום. שעה וחצי מתל אביב, מגיע לה כרטיס להופעה שלך. תמיד, באהבה. מבחינתי כולם, כל מי שפה, תגידו לקומדי בר, כל חמישי ושישי. מי שרוצה להגיע, ישלח לך, יגיד לו, אני רוצה להגיע, יקבל זוג כרטיסים, מה הבעיה? תודה על הזמן. יאללה. למה לא? אתם באים לצחוק, לא באים לזרוק אבנים. ברור. לצחוק תבואו. הלו,
לזרוק אבנים זה רק אני ומייסה, נקודה. הלו, אני חרדי, גם אצלנו זורקים אבנים. לא, אצלכם טלטולים. תכין לא, גם טלטולים. אבנים. בשבת אבנים. נכון. לא יודע מה הקשר, אבל נכון. אתם מקפידים על זה. אבנים מיוחדות לשבת. בבקשה, אבל תמות, מבורכות. לא עלינו. אז אני מבקש לך לא להפריע לי בתחביבים שלי. זה אתם גם רוצים תחביב לסכם שלי. לי את הזום 2 דקות? כאילו, אתם לא חייבים. אני אשלח לך את כל הקישור ביוטיוב. א', זה יאללה. מוקלט, וזה יפורסם, וזה... אני יודעת, לא, אמרתי לו, תסכמו לי ככה, אני. וואי, איפה היינו? מה יש לך? היינו בכל מזרח התיכון. כן, זה כיף. איך לא הצטרפתי אליכם? הייתי למדת, מה בחצי. למדת היום? מה למדת היום? הנה, מה למדתי חיים היום? ישן. מה זה? חיים אוזן הגיע מהנסיעה, ונראה לי, או שהוא ישן בנסיעה. מה למדתי היום? למדתי עבודה עם חלקים, אם אתה מכיר. NLP, את לומדת עבודה עם NLP. חלקים? אני איזה חלקים? מנטורית בתוצאות, אני כבר לא לומדת. מה זה עבודה עם חלקים? גופות וכאלה? מה זה חלקים? לא, חלקים יותר מנטליים במוח. זה אין לנו. לכולם יש, אני אגלה לך סוד. לא לפי הסטטיסטיקה. מי אמר? אני אומר, אם אתה אתה קם מחוץ כל בוקר, לסטטיסטיקה. אני קובע את הסטטיסטיקה. לא, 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 אתה מחוץ לסטטיסטיקה. אני הסטטיסטיקה. אתה יוצר אותה, ואתה לבד, הסטטיסטיקה עולה, או יורדת. אני עולה. עולה. אוקיי, בסדר. אז זה מה שלמדנו היום. יונית, אלופה, תודה רבה שבאת לזום, איזה כיף. כל הכבוד. זהו, נגמר כאילו, לא, נכנסתי יש חיים אוזון, יש לו יש את חיים שאלות, תראה אוזון. אותו. שהיה בנסיעה, היה עד אילת הגיע. עד אליי. תודה לכם. תודה לך שהצטרפת. ונשמח שתקשיבי ותתני דעה. אחרי זה הוא אני יפתח. מקשיבה. יאללה. לא, גם באהבה. חיים! הוא בינתיים רק צוחק במיוט. כן, אני שומע אותך. אלוף עולם. האלוף זה לא דרגה שיש לה הלו? ערבים. כן, אנחנו שומעים אותך, אתה לא נמצא בהרבה קליטה. למה? אני כי... אפילו וי-פיי. איזה יופי, שאומרים לערבי אלוף עולם, אז הוא יכול להגיד אלוף זה לא דרגה שנותנים לערבים, אתה אומר. הוא לא מגיע לאלוף, לדרגת אלוף. מחבל, בום, זהו, אין דרגות. זה כמו הבדיחה של המרוקאים, שאיך אומרים קצין במרוקאית? איך אומרים? רס"ר. אוקיי. בינתיים, חיים, איפה אתה נמצא? עכשיו, הגעתי הבית. אחרי... אתה חי בשטחים? איך הגעת אני גר בקריית אתא, ליד חברה ממש טובה שלי שקוראים לה לילך, קריית אתא זה שבזכותה עדיין גם שטחים, אז לא התרחקתי הרבה. רגע, לא אני גרה התרחקת. בשטחים, למה לקח לי 1.5 שעה מתל אביב? אה? לא שמעתי, יונית, מה אמרת? אמרתי שאני גרה בשטחים, למה נראה לך לקח לי כל כך הרבה זמן מתל אביב? איפה את גרה? ליד רמאללה. או, למה לא לקחת אותי הביתה? הייתי מבקר. סתם, לא, אני גר בצפון. הוא אני קרוב צפוני, גר יותר בדיר לחיים. אל-אסד, משחק אני אותה. קרוב יותר לחיים, כן. מאוד נהניתי לשמוע אותך, אתה אדם באמת כישרוני. Thank you. דבר על העניין, שיחה חבל על הזמן, באמת. מה יצא לך מהשיחה הזאת? כאילו, נקודות למחשבה נגיד. לדעת שלא לא כל מה לא כל העולם חושב, כל מה שהעולם חושב באמת זה נכון, לא כל ערבי הוא תוקף, לא כל ערבי הוא איש רע. למה? כי גם אני, סתם דוגמה, אני גם עובד בסופר ואני יוצא לי לעבוד עם ערבים. אגב, סטטיסטית, אי אפשר שכל ערבי יהיה רע. אם כל ערבי רע, אין עולם. ויש לך 1.2 מיליארד מוסלמים. אם כל רעים, אין עולם פיזית. אין חדר ניתוח, אין כלום, אין רופא שיניים, אין שום דבר. בדיוק, אין כלום. אין כלום.
והזרימה שלך, איך שאתה מדבר, הזרימה והמילים ממש נכנסות אל הלב ויוצאות מן הלב ונכנסות אל הלב, זה מה שאני יכול להגיד. מלך, תודה רבה. ממש כל מילה חקוקה באבן, ממש ממש יפה. הנה, גם חיים משתמש באבנים. גם אתה מתנחל? זה לא, מצחיק. לא, לא. אני זורק קרטונים של במבה, אני זורק קרטונים של במבה ומקבל כסף, מה אתה אומר על זה? או, תחליף את זה זורק... באבנים קטנים, זה יהיה מצחיק יותר. אבנים קטנים. יש אגב, יש את הפצצות הקטנות האלה של הילדים, כמו שני שום כאלה, שעושים טיק, טיק. זרוק אותם במקום זה, זה מצחיק. כן. זה לפורים אתה מתכוון, לא? או שאני לא יודע מה זה, יש זה, משהו אחר לא, זה כזה, עושה התפוצצות קטנה. פופ, פופ כזה. מצחיק. אה, כן. למה אני לא רואה אותך? לא יודע, לא רואים... לא, לא רואים אותי. אני היום רק סאונד. היום אני מדבר אליך מהשמיים. מלאך. אה, מלאך. מלאך. אליו, זה מה ש... מלאך מדבר איתך מלמעלה, עכשיו מהצד. לא, אבל אין כיף לי. עליך אין עליך ואין על אביטל בעולם, ואין על החברה הכי טובה שלי שקוראים לה לילך, שבזכותה אני פה וזוכה להכיר אנשים, זכיתי להכיר את אביטל שהוא מעלה מלאך, גם חברה שלי לילך היא מלאכית, אני גר 2 מטר ממנה ואני רואה אותה רק פעם אחת בשנה. אתה אני רואה רואה מה אותה זה? כל פעם, זה נקרא חוזר תיאום בזמן. זה כמו העלייה למכה. בדיוק. תודה שהקשבת ותודה שהיית איתנו. בכיף לי לשמוע אותך. מוחמד תודה נעמה, כמה רבה. מילים לסיום. קודם כל תודה רבה לך. לי היה כיף לא נורמלי. Thank you. גם לחבר'ה פה. הזמנת. מקסים ומרגש לראות איך כל אחד עושה את השליחות שלו ממקום שונה לגמרי, ובחיים לא חשבתי שאנשים בסטנדאפ מעבירים כאלה מסרים. יש הרבה אנשים שמעבירים יותר בסטנדאפ, לא רק אני, כאילו, גם בפני הארץ, גם בעולם, כאילו, אבל יש המון. זה קומדיה לא רק באה להצחיק. סטנדאפ לא רק קומדיה מצחיקה, הוא בעיקרון מסר. מדהים. אני יודע שאני מרפא דרך תרפיה, ולפעמים, ברגעים הכי טראומטיים, לפעמים מילה של בדיחה יכולה לשחרר בן אדם מפוסט טראומה. ברור. רגע אחד אני אתן לך דוגמה. אני גר באילת. איפה אני גר? באילת. בדיוק. אני אמרתי אלעד. עכשיו אלעד היא עיר לא מוכרת. מצחיק. האנשים שגרים באלעד, כל יש פעם רק שלט אחד, רק שלט אחד, אנשים שגרים באלעד, כל פעם שאומרים שהם גרים באלעד, אומרים להם, אלעד? איך אתה הגעת לפה מאלעד? אלעד זה ליד 2 דקות מתל אביב, אלעד. אה, היה לנו לצערנו איזשהו פיגוע ביישוב, פיגוע אכזרי, מהמם. ואנשים נכנסו לטראומה, ובאותו רגע אחד מהם אמר בתוך הקבוצה, איזה כיף, יותר לא יתבלבלו מאלעד לאילת. והאמירה הזאת לאלעדים הצליחה לשחרר אותם מהטראומה. זה נכון, אני אומר לך, אני מדבר, חושב על זה ואני צוחק בראש, אני אומר, מצחיק, טוב, שחרר. לפעמים בדיחה אחת, גם על אירוע, כמו שאתה אמרת, אנשים בשואה סיפרו בדיחות, כי אתה מספר בדיחה, אתה הופך את זה למשהו אחר. זה כבר לא משקע. נכון. אז כבר בקליניקה אנחנו משוחרר. משתמשים בהומור, במינון מסוים. אבל אתם משתמשים בכל 100% של ההומור, שזה מדהים. מילים לסיום שלך. מילים לסיום שלי, קודם כל, תודה רבה. זה היה לי באמת כבוד שהזמנת אותי לזום הזה, לשיחה הזאת, גם להכיר אותך, גם להכיר את כל מי שהיה איתנו בזום, וגם להכיר, ובאמת, אני תמיד אומר, מכל מפגש או מכל משהו תמיד יוצא חיבור מעניין, או עוד התפתחות ועוד
אבן בלבנות את הפירמידה, הרי לא בונים פירמידה ביום אחד. נכון. אבל כדי לבנות פירמידה גדולה, זה עוד צריך יהודים. כדי לבנות פירמידות צריך יהודים. אנחנו זה בנינו. אחד, ב' צריך אבנים, שזה ערבים יביאו. שזה... אבל גם להכיר את מייסה, ובעזרת השם לראות אותה אצלי על הבמה, אז זה גם מבחינתי סוג של, אני הרווחתי מבחינתי, ביום שהיא על הבמה אתה מזמין אותי. א' באהבה, ביום שהיא תחליט, ב' מבחינתי כולם מוזמנים, כל מי שמבין ערבית, ובעברית אתם מוזמנים כל שבוע, שוב אני אומר את זה, כי מה לעשות, צחוק זה שליחות, אנחנו גם ככה חיים ביום יום לחוץ ומפגר ומפלג ושנוא. בוא תצחק שעה וחצי, תמות אחר כך, כל טוב. זה, יאללה. זה בגדול המסר הזה, וכל יום מדהים. שאנחנו חיים אותו, תגיד תודה, באמת יאללה, תגיד. אז בעזרת השם אלפי ומאות אלפי צופים, כי, כי בסוף אנחנו, בוא נקרא לזה לשנאה יש הרבה רייטינג, ואנחנו רוצים גם לעשות רייטינג כנגדי לדברים החיוביים. נכון, ברגש, תרגש אותם. כן. אז עוד אני, כפיים ענקיות למוחמד נעמה! יאללה, חיים לא יכול פתח בינתיים. אותנו. שמעת? לא, מה? לא שמעתי. אמרתי, חיים לא יכול למחוא כפיים, כי הוא תופס את הפלאפון, אם הוא ימחא כפיים זה ירד. אחי, אנחנו, תמחא כפיים, בוא נראה. בום, על הפרצוף. בבקשה, תודה רבה, חיים, מלך. מלך זה רק השם. נכון, אמרנו את זה. תודה רבה לכם. מלך זה רק השם. תודה רבה לך ותודה רבה לכולכם, ואני אשלח כמובן את הקישור גם לך, גם לכל מי שרוצה, גם ליונית שגרה ליד רמאללה ולא לקחה את מוחמד טרמפ. איזה בבקשה. רמאללה, הוא לא מכיר את רמאללה, הוא אוכל חומוס עם מזלג, רמאללה. נכון. חומוס עם מזלג טעים, לא אוכלים את זה ככה, אבל טעים. הוא אוכל חומוס עם מזלג האשכנזי זה, צחק אותה. יאללה חברים, אוהב אותך, תודה. תודה רבה. ביי. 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 ביי ביי.